ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לעילוי נשמת זמירה אשטר בת עזרא ורחל למשפחת חממי, ירדנה רצון לאה בת מלכה ומלכה בת פייגה, לעילוי נשמת הוריי היקרים והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן, לרפואה שלמה ליהודה ישראל בן חווה, סימה בת מרים, מיכאל בן סימה, להצלחה ופרנסה לברוך בן הינדה לאה ודניאל בן ציפורה, זרע חי וקיים הרע לאליהו בן אורה ומרליז בת ברוריה, ורפואה שלמה ליוסף בן זוהרה, ציון רצון בן רחל ומשפחתו יזכה לכל מיני דמתה, וניסן בן עזיז, אמירה בת חסיבה ומשפחתה יזכו לכל מיני דמתה, ולעילוי נשמת שלמה בן רבי גד ומלכה זכרונם לברכה. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד את הפתיחה של שערי תשובה סוף סוף, כדי שנדע איך עושים תשובה עכשיו לפני ראש השנה, לפני שיהיה מאוחר. אומר רבנו יונה בשערי תשובה, מן הטובות אשר הטיב השם יתברך עם ברואיו, כי יכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם ולנוס מפח פשעיהם, לחסוך נפשם מנישחת ולהשיב מעליהם אפו. אז מן הטובות, הרבה טובות עושה לנו הקדוש ברוך הוא, מן הטובות שהשם מטיב לברואים שלו, שהכין לנו את הדרך לעלות מתוך פחת המעשים שלנו, המעשים הפחותים שאנחנו עושים שלא כדין, ולנוס מהפח של הפשעים, מכיוון שאנחנו עושים מעשים לא טובים זה פשע, וכשעושים פשע נופלים בפח כמו שאומרים. אז הוא עשה לנו טובות והכין לנו דרך לעלות מתוך זה, ולחסוך נפשנו מלרדת לשחת, לגיהנום, וגם שהוא ישיב מעלינו את אפו, את הכעס והחרון אף, שאוי ואבוי מי שמתעסק עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יחרה אפו בו. אז מן הטובות מה הוא עשה? שנוכל לעלות מתוך הבלגן הזה שעשינו. ולימד והזהיר אותנו לשוב אליו. למה? כי יחטאו לו לרוב טובו ויושרו. רוב האנשים, למה הם חוטאים? בגלל שהשם כל כך טוב וישר איתנו, ונותן לנו כל כך הרבה, שאנחנו מנצלים את הטובות שמקבלים לרעה, ונגד השם. כי יחטאו לו לרוב טובו ויושרו, כי הוא ידע יצרם. ואם הרבו לפשוע ולמרוד, ובגד בוגדים בגדו, לא סגר בעדם דלתי תשובה. אתם שומעים כמה טוב הקדוש ברוך הוא? עם כל מה שתיארנו עד עכשיו בקצרה, גם אם אדם הרבה לפשוע נגד השם, והרבה למרוד ובגד, בגד בוגדים, לא סגר דלתי התשובה, וכל אדם שיהיה הכי רשע בעולם יכול לשוב בתשובה, והשם מצפה לו ומושיט ימינו לקבלו. אבל רק שיעשה זאת, אם לא, תכף נבין מה יהיה באחריתו. התבהר בתורה כי התשובה מקובלת גם אם ישוב החוטא מרוב צרותיו. יש אדם טוב לו, אז הוא לא חוזר בתשובה, אמר עלי, הכל טוב. אבל אם יבואו עליו צרות, הוא מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, מחפש מה עושים. שומע שיש לו כבר מחלות וחסוכות מרפא, לאן ילך? הרופאים אומרים, אין לנו מה לעשות. אין, זה עניין של זמן, אין לנו מה לעשות. זה עניין של חודשים. ואז הוא מחפש את השם, אז הוא מחפש דרך התשובה, אז הוא מחפש עצה.
גם במצב כזה הקדוש ברוך הוא לא סוגר את הדלת ומקבל בתשובה. אבל טיפש מי שמחכה עד למצב הזה. כל שכן אם ישוב אדם מיראת השם ואהבתו, אז הקדוש ברוך הוא ודאי וודאי שיקבלו. שנאמר בספר דברים ד', בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה. בצר לך, יהיה לך צרות. ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אבל צריך לשוב עד השם. לא חפיף דלין. לשוב בתשובה אמיתית ושמעת בקולו. והתבאר בתורה. מה התבאר? כי יעזור השם לשווים כאשר אין יד טבעם משגת. מי ששב בתשובה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו בעזרה ניסית, בסיעתה דשמיא הגדולה, מה של פי טבע לא יכול אדם לעשות. ויחדש בקרבם, יחדש, השם יחדש בקרבו של השב בתשובה, רוח טהרה להשיג מעלת אהבתו. אתמול הוא בכלל לא חשב על הקדוש ברוך הוא, ופתאום הוא נהיה אוהב. נהיה לו רוח טהרה, והוא אוהב את השם. שנאמר, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, זה מה שאתה תעשה. מה כתוב? ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך להשיג אהבתו. השם ימול את עורלת הלב שהייתה לך קודם. שהיית אטום וסתום ומטומטם, ולא חש ולא מרגיש. ופתאום, הקדוש ברוך הוא מל את עורלת הלב שלך ושל זרעך לאהבה אותו. מי עשה את זה? הוא חידש בך רוח טהרה כזאת. אבל זה אם תעשה תשובה אתה קודם. והנביאים והכתובים דיברו תמיד על דבר התשובה, עד כי באו עיקרי התשובה כולם מפורשים בדבריהם כאשר התבאר. ודע כי החוטא כאשר יתאחר לשוב מחטאתו יכבד עליו עונשו בכל יום, כי הוא יודע כי יצא קצף עליו ויש לו מנוס לנוס שמה, והמנוס הוא התשובה, והוא עומד במרדו והינו ברעתו, ולא יגור מפני האף והחימה, על כן רעתו רבה. מי שחוטא ומאחר, לא חוזר בתשובה, הוא בן 20, 30, 40, 50, עוד לא חוזר בתשובה. הבן אדם מתאחר מן לשוב מחטאתו. אז העונש יכבד מיום ליום, זה לא אותו עונש בשעת העבירה פעם ראשונה ולא פעם שנייה. כל פעם שמתאחרים העונש יותר גדול. יש הבדל בין נפקד לעריק. מי שנפקד עונש קל, מי שעריק זה כבר הוא שנים. וכן הלאה. כל בן אדם, ככל שמתאחר יוצא עליו הקצף עוד יותר, והרי יש לו מקום לנוס שם. לא יכול לטעונן, לא יכולתי לחזור, לא יכולתי זה. אתה בכל רגע יכול לשוב בתשובה. איך עושים תשובה? מתחרטים על העבר, מקבלים לעתיד לא לעשות ומתוודים, ותכף נראה פרטים בזה, אבל זה נמצא בפיך ובלבבך. לא צריך בשביל זה שום כלים ושום אמצעים מיוחדים. אתה צריך פשוט רק להחליט שאתה עושה את התשובה. אם תעשה, יש לך מקום לנוס, זה התשובה. ואז לא יהיה שום חרון אף, ולא כעס, ולא עונש, ולא כלום. אבל הוא עומד במרדו, והוא עדיין ברעתו, ולא פוחד בכלל לא מפני האף והחימה, אז הרעה שלו רבה. ולא יימצא איחור התשובה אלא בעמי הארץ. מישהו עם הארץ רק הוא מתאחר. מישהו עם הארץ הוא ישן, שוכב, ולא משיב ליבו, ואין לו דעת ולא תבונה למהר להימלט על נפשו. יש כאלה יותר גרוע, הם נדחים מעל השם יתברך וכלל לא מאמינים בעונש על החטא.
אבל חכמים אמרו, כנגד עמי הארץ, שאם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, ובאמת ראית שהוא עבר עבירה בלילה, אל תהרהר אחריו ביום, כי ודאי עשה תשובה. למה? כי לא ימצא איחור התשובה זולתי בעמי הארץ. אבל תלמיד חכם ודאי יודע שאסור לשהות את העבירה, ואם קרה שהוא שגג בעבירה, הוא מיד שב בתשובה. זה כמו בן אדם נשפח עליו עכשיו יוגורט, מיד הוא מנקה, הוא לא משאיר את זה עד הכביסה. רק אדם שהוא מלוכלך ומתונף ולא אכפת לו איך הוא נראה, אז הוא משאיר את כל התינוף על הבגדים שלו והולך לכל מקום ככה. עוד אומר רבנו יונה, התבונן ברעת המתאחר מן התשובה כי רבה היא. תתבונן מה רע כשאדם מתאחר? כאילו להתמהמה כי עתה שב במרירות לב, ברוגזה ובדאגה? אם הוא היה באמת מתחרט כבר עכשיו ולא היה מתמהמה, מה היה עושה את זה במרירות לב? ליבו מר עליו, למה עשיתי לעצמי ככה? למה עשיתי לשם ככה? והיה מתרגז והיה דואג על מה שהוא עשה ומה יגיע לו בגלל זה, ודלפה עינו מתוגה. אז כשיפגוש אותו יצר הרע שנית והזדמן החטא לידו, אז הוא יכבוש את היצר הרע. למה? כי הוא כבר בכה, הוא כבר התחרט, הוא כבר דאג. אז אם זה יבוא עוד פעם, אז הוא לא ייפול עוד פעם בחטא, ויזכור שעבר עליו כוס המרירות ולא יוסיף לשתות אותו עוד פעם. אבל כשאחר לשוב, כשיבוא אליו החטא עוד פעם במוקש כמו שנפל בהתחלה, אז הוא ייפול. ולמה? כי הוא עוד לא חזר. ייפול עוד פעם ויגדל העוון האחרון מאוד, כי פעם שנייה זה יותר חמור מפעם ראשונה, ותעלה רעתו לפני השם יתברך. ועל זה נאמר בשלמה המלך, ככלב שב על כאו, כסיל שונה באיוולתו. כלב אוכל דברים נמאסים, כשמקיא אותם הם נמאסים עוד יותר, והוא שב לאכול אותם עוד פעם. ייחס. אז אם בן אדם עשה עבירה, בעבירה היא נמאסת, גועל נפש מה שעשית, והוא חוזר עוד פעם לגועל נפש, זה כמו אוכל תקי שלו עוד פעם. כך העניין של הכסיל, כשהוא עושה מעשה מגונה, כשחוזר עוד פעם ועושה אותו מעשה, זה מגונה עוד יותר. כשדעש רצחו את הראשון, העיתונאי האמריקאי, וערפו את ראשו, זה היה מגונה, העולם הזדעזע, אבל לא עד כדי לצאת לפעולה. אבל כשערפו את ראשו של העיתונאי השני, אז אובמבה התעורר ואמר, עד כאן פעמיים, זה כבר לא, ועשה קואליציה עם 40 מדינות ללחם נגד כמה אנשים עם סכין. 40 מדינות, מעצמות, נגד כמה אנשים עם סכין. כן, קואליציה עולמית בינלאומית. ובכן הדבר השני, מי ששונה בחטאו, תשובתו קשה. קשה יותר לשוב בתשובה אחרי שעברת פעם שנייה, כי החטא נעשה לו כיתר, וזה כבד לו חטאתו עוד יותר. ואמרו ריבותינו, כל איש שעבר עבירה ושנה בה פעם שנייה, מכאן ואילך אם יחשוב לעשות את העבירה ולא עשה אותה, נאנס, היה לו אונס, לא עשה אותה, מחשבתו הרעה, הוא לא עשה מעשה, הוא רק חשב לעשות, מצטרפת למעשה. ועליו נאמר, הנה אנוכי מביא רעה אל העם הזה פרי מחשבותם. אז גם על המחשבה שלא יצאה לפועל,
אחרי שפעמיים הוא עשה כבר מעשים, הוא יענש כבר על המחשבה בלי מעשה. אדם גנב פעם, אחר כך גנב פעמיים, חשב לגנוב היה שוטר, נחשב שגנב, קבל עונש, אבל לא גנבתי. חשבת כבר, כיוון שזה נעשה לך כהתר, אם לא היה אונס, כן היית גונב. האונס מנע, אבל המחשבה הייתה בשביל ביצוע מעשה. לכן אתה תשלם כעושה מעשה. אז תארו לכם, אדם שראה מראות אסורות, פעם ופעמיים ושלוש, ואחר כך רצה לראות ולא ראה, כמי שראה. אתם שומעים? כל עבירה שאדם עשה פעמיים, אדם דיבר לשון הרע, ודיבר עוד פעם לשון הרע, על מישהו אחר או על אותו אדם, לא משנה. ואחר כך רצה לדבר עם מישהו בטלפון, ספר לו עוד לשון הרע, ולא תפס אותו, לא עונה. פרי המחשבה הוא ישלם, אפילו שהוא לא עשה. למה? כי אצלו זה כבר מורגל. והנה מדרגות רבות לתשובה. ולפי המדרגות יתקרב האדם אל הקדוש ברוך הוא. אמנם לכל תשובה יש סליחה. גם תשובה בדרגה נמוכה יש עליה סליחה, בדרגה נמוכה. סלחתי כדבריך, איך שאתה מתייחס ככה אני סולח. על כל תשובה יש, אבל יש דרגות של התשובה. אך לא תטהר הנפש טוהר שלם. להיות העוונות כלא היו, יש מצב שהאדם יכול למחוק את כל העוונות כלא היו. זה רק מתי שיתהר האדם את ליבו ויכין את רוחו, כמו שנבאר תכף. כמו בגד שצריך כיבוס, מעט מהכיבוס מועיל להעביר את הגועל ממנו. נגיד אם אתה מחבס בגד על 45 מעלות, אתה מעביר מעליו את הלכלוך שהיה אוכל וכל מיני דברים. אבל לפי רוב הכיבוס התלבן הבגד. אם אתה עושה את זה ב-90 מעלות חום, הבגד גם יהיה מלובן יותר. זה לא רק להסיר את הטומאה והלכלוך, אלא גם ללבן את הנשמה. אז אנחנו מתחילים עכשיו מהם העיקרים בשביל לעשות תשובה כראוי. שימו לב, אנחנו הולכים לעבור 20 עיקרים. אם תעמדו ב-20, אתם מסודרים בעולם הזה, בעולם הבא. אין, הקדוש ברוך הוא לוקח אתכם צדיקי הדור. תשמעו מה צריך לעשות. עיקר ראשון, החרטה. קודם כל תשובה, צריך להתחרט על מה שעשית. יבין לבבו, וזה צריך לא בשכל להבין, שהלב יבין וירגיש, כי רע ומר עוזבו את השם. איך אתה רוצה להצליח בחיים שלך? איך אתה רוצה להסתדר בלי השם? הרי עצם זה שעשית עבירות, עזבת את השם, התרחקת ממנו, הרחקת אותו ממך. אם תעזבני יום יומיים עזבקה, אז אתה צריך להבין שאתה עושה את הטעות של החיים בזה שאתה עוזב את השם. בלי השם לא תוכל לעשות כלום. אתה צריך אותו בשביל פרנסה, בשביל חיים, בשביל בריאות, בשביל ילדים, בשביל כל דבר אתה צריך אותו. ואם אתה עזבת אותו, רע ומר מה שעשית לעצמך. זה כמו תגיד שיש לך בוס, והוא הבוס שנותן לך משכורת יפה, 20,000 שקל בחודש, ואתה הולך ומסתכסך איתו. הוא יפטר אותך ולא יהיה לך אוכל. ולא תמצא עבודה כזאת ב-20,000 שקל. מה אתה עושה? למה אתה מסתכסך איתו? בורא עולם לא נותן לך 20,000. את ה-20 גם הוא נותן לך מהבעל הבית. גם את הבעל הבית הוא הביא לך. גם את האישה, גם את... הכל יכול להתהפך לך ברגע. פתאום סכסוך עם האישה, פתאום עם הילדים, פתאום השכנים, פתאום פה, פתאום חולי, פתאום בלגן. למה אתה עוזב אותו? אז יבין לבבו כי רע ואמר עוזבו את השם, וישיב אל ליבו, כי יש עונש ונקם על העוון. לי נקם ושילם, והתחרט על מעשיו הרעים,
ויאמר בלבבו, מה עשיתי? איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי? אתם יודעים כמה אנשים צלצלו אליי, דיברו איתי, דיברו דרך אחרים. מה אני אעשה? מה אני אעשה? אמרו שיש את המחלה, אבל אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע למה עשיתי את זה, למה זה, פתאום נזכר הבן אדם. הגיעה המחלה, מצאו הרופאים מחלה, הוא נזכר שיש השם, ועכשיו מבין איזה טעות, למה הלכתי. פתאום האישה לובשת צנוע, והיא מוכנה זה, והוא מוכן זה, והיא מוכן... מה קרה? רק שהגיע עלי נקם ושילם, אז הבן אדם מתעורר, איזה טיפש. היו לך חיים טובים, בריאים, נתן לך שם הכל, למה עזבת אותו? מה הוא עמיס עליך כל כך? אם אדם מבין את זה, מתחרט ואומר, איך לא היה פחד אלוהים לנגד עיניי? איך לא יגורתי? איך לא פחדתי מתוכחות על עוון ומן השפטים הרעים? הרי כתוב כי רבים מכאובים לרשע. למה לא חמלתי על גופי? למה לא חסה עיני עליו מלשחט אותו בגלל הנאה של רגע אחד? ונמשלתי לאיש שגוזל וחומס ואוכל וסביע, ויודע שאחרי מה שהוא עשה השופט יגרס בחצץ שיניו. אחרי יתנו לך אחרי הבווריה לאכול חצץ בשיניים. אדם שיודע בסוף הרוחו יקבל חצץ לאכול, הוא יאכל. אתה יודע שאחרי העבירה השם ישלם לך. אין דבר כזה, הוא אלוהי המשפט, הוא לא מוותר. הוא מוכן לסלוח עם התשובה. אם תעשה את התשובה בתנאים שנאמר, הוא יסלח ויחפר ולא תקבל שום עונש. אבל אם לא תעשה, אז ודאי, אז אחרת בשביל מה כל התורה? מה, אחד יעשה את כל העבירות ואחד יעשה את כל המצוות ומיושבים? אז לכן דבר ראשון זה החרטה. וצריך לזכור גם, רעה מזאת, איך הייתי על הנפש היקרה שלי אכזרי. אני מכניס קצת מילים שלי בתוך המילים של רבנו יונה, רק בשביל לבאר את הדברים. ונטמעה בגילולי יצרי, היצר הזה הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, הוא מתעולל עליי עלילות ברשע לטמא אותי. ומה הועילה הנשמה בכל קנייניה אם רעה בעיני אדוניה? אפילו אם קנית הרבה מצוות והרבה מעשים טובים וכו' וכו', אבל אם היא רעה בעיני אדוניה הקדוש ברוך הוא, מה שווה? אחד בא, מביא לאמא שלו פרחים, אבל מתי הוא בא? באיחור של 5 שעות כשהיא מודאגת וכבר צלצלה למשטרה. נו, מה מועיל עכשיו שהבאת פרחים לעומת הצער שציערת אותי 5 שעות? שאני פוחדת, אולי קרה לך משהו, אולי חטפו אותך, אולי יהיה תאונה, אולי... ולא הודעת ולא אמרת ולא כלום. הנה, רק 5 שעות איחור. ואם אחד נעדר מהבית כמה ימים ולא הודיע לאמא שלו? מה יועיל אחר כך הסברים? מי יחזיר את כל הצער שהצטערה ודאגה? ולא ישנה בלילות, מי יעשה את זה? ובורא עולם, מלכו של עולם, נותן לך את כל הטובות בעולם, ואתה משתמש איתם נגדו. אני נותן לבן אדם בקבוק קולה. הוא אומר שהוא צמא. והוא לוקח את הקולה, מנער, פותע ומשפריץ עליי. מה זה? פסיכי זה. אני נותן לו בשביל זה והוא עושה לי ככה. אז תארו לכם, השם נותן לכם כוח, ואתם משתמשים עם הכוח שלו נגדו, נגדו, פשש, לפנים. מה מגיע לנו? איך בן אדם יכול להשתמש בכוחות שהשם נתן לו נגדו? אז מה יועיל כל מה שעשית בקניינים הטובים אם רעה בעיני אדוניה, ואיך החלפתי בעולם חולף
עולם עומד לעד לעולם. רבותיי, העולם הזה 70 שנה זה צריף. בסחירות עוזבים אותו. העולם שהולכים אליו זה נצח. שמה נתקעים לנצח, או לטוב או למותם. מה אתם משקיעים ב-70 שנה כשיש לכם נצח ולא השקעתם לשם כלום? כל מה שתשקיעו פה לשם שלכם, כל מה שתשקיעו פה לפה לא שלכם. כמו המעשה סיפרנו עם המלך לשנה אחת, תשמעו את זה בקלטות. אז את אומרת, חכם מכין את הצדה לדרך, אני עומד לצאת מהעולם. אז כל מה שאני אעביר לשם יהיה לי, וישמש אותי. כל מה שאני לא אעביר לשם, אלא אני אשתמש פה, יישאר לאחרים אחרי שאני אצא. לי לא יהיה מזה כלום. אז מי מחליף עולם עובר בעולם קיים? איך נמשלתי כבהמות נדמתי, והלכתי אחרי יצרי כסוס כפרד אין הבין, וטעיתי מדרך השכל. ככה יאמר אדם לעצמו, איך אני טיפש. ולא רק זה, הבן אדם במצב הרבה יותר גרוע. הרי הבורא נפח באפי נשמת חיים. הנשמה הזאת היא חכמת לב, היא טובת שכל. איתה אני יכול להכיר את הבורא, איתה אני יכול לירום מלפניו, איתה אני יכול למשול בגוף, בסוס הזה, אני יכול למשול עליו, ובכל תולדותיו. ואחרי אשר בעבור זה נבראתי, ואני עושה ההפך מזה, למה לי חיים? בשביל מה אדם קיבל חיים? להיות כמו בעל חי, הולך על ארבע ואוכל ירק? ועוד, כי כמשפט הבהמה לא עשיתי, אלא שפלתי ממנה. כתוב כי ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. ואני לא ידעתי ולא התבוננתי מי הקונה שלי, מי מאכיל אותי, מי נותן לי את כל מה שיש לי. הבהמה מזהה ומכירה, ואני לא מכיר את בוראי שכל רגע הוא נותן לי. ושלחתי נפשי לחופשי מאדוניה, ואני מתעלם ממנו כאילו הוא לא קיים. טעמתי צופי ונשיתי סופי. אני עכשיו טועם את הצוף, את החיים הטובים והנעימים, ושוכח את הסוף שלי. מה יהיה בגלל מה שאני אוכל על חשבון הקדוש ברוך הוא, מבלי לפרוע את מה שאני נדרש? ולא זכרתי יום המוות אשר לא ישאיר לפני נשמתי, בלתי גבייתי ואדמתי. אז זה דבר ראשון, חרטה על כל המצב שתיארנו. העיקר השני, כשעושים תשובה, זה עזיבת החטא. קודם מתחרטים על כל העבירות וחסרון המצוות. דבר שני, זה עזיבת החטא, כי יעזוב את דרכיו הרעים ויגמור בכל לבבו, כי לא יוסיף לשוב בדרך הזה עוד. ואם אבן פעל, לא יוסיף, שנאמר יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. גם את המעשים לעזוב וגם המחשבות הרעות. ודע, כי מי אשר חטא על דרך מקרה, כי התאווה תאווה, ויחזק עליו יצרו ויתקפהו, ולא נחלצו רעיונה וחושב בפגעו, ולא מיהרו לגעור בים התאווה ויחרב. מה תהיה ראשית תשובת האיש הזה? החרטה. אם אדם עשה מעשה שלא יעשה, בדרך מקרה הוא לא רצה, בגלל שהתאווה התגברה עליו, היצר תקף אותו, והוא לא נחלץ עם איזה רעיון,
בשעה שהוא פגע בו, איך להימלט ממנו. והוא לא מיהר לגעור בים התאווה. מהי התשובה שלו? קודם כל חרטה, וישים יגון בליבו על חטאתו, ולהיות נפש נענה ומרה כלענה. ואחרי כן יוסיף בכל יום יראת השם בנפשו, וייתן חיטת אלוהים בלבבו בכל עת, עד אשר יהיה נכון ליבו בטוח בשם, כי אם יוסיף יעבור בו היצר ויפגישהו כפעם בפעם, לא יהיה כבר נפתה ליבו עליו ויעזוב את דרכו. אם יעשה כמו שאמרנו עכשיו, כשיבוא ביצר הרע פעם שנייה, הוא כבר לא ייפול בפח שלו. איך הוא יעשה? חייב שיהיה לו יגון, יגון בלב, צער גדול על החטא שעשה, והוא צריך להרגיש כמי שאכל מרה לענה. מאכל מר, איך הוא מרגיש? כשאדם עושה עבירה, היא מרה כלענה. אחרי כן, שהוא עם יגון, הוא יוסיף כל יום יראת אלוקים. ויהיה לו פחד מן השם בכל לבבו, בכל עת. כי זה הדבר היחידי שישמור אותו לא ליפול עוד פעם. כי אם הוא נופל עוד פעם, כבר קראנו קודם, יוסיף חטאתו ופשעו ויגדל. אז לכן הוא ייזהר שלא יחזור עוד פעם, בתנאי שאם יש לו יגון, אז ודאי שזה יכול להועיל לו. אבל האיש המתייצב על דרך לא טובה תמיד, לא אחד שבא לו פתאום יצר ופיתה אותו, אחד שהוא תמיד עובר עבירות, רגיולר, רוטינה אצלו זה. הוא ככה חי, ככה אני, מה אני אעשה? לא לימדו אותי, אני ככה גדלתי, מה אתה רוצה ממני? אך האיש המתייצב על דרך לא טובה תמיד, וגבר עליו חטאה, והוא שונה עוד פעם בהיוולדו, ושב במרוצתו פעם אחר פעם, פעמים רבות, והוא אוהב את הרע, ואת מכשול עוונו הפוך, הוא שם לנוכח פניו, הוא רוצה את המכשול עוון, הוא רוצה עבירות. והתאווה והיצר זה חפצו ומגמתו. מה עושה אדם כזה שרוצה לשוב בתשובה, והוא היה במצב כזה של חילוני גמור, שכל הזמן חיפש רק עבירות? מה עושה אחד כזה? ראשית תשובת האיש הזה, לעזוב דרכו ומחשבתו הרעה, קודם כל להתנתק מהמצב שהוא היה. עצה טובה למישהו עדיין בחור, זה ללכת דחוף לישיבה. למה? שם אין את החברים, אין את הסביבה, אין את ההשפעה. כרגע הוא מתמקד ברצון לשוב. נכנס לסביבה תומכת, אוהדת, מלמדת, חובקת, אוהבת, שתעזור להדריך אותו כדי להגיע לדרך שהוא רוצה בה. אם הוא לא במצב כזה, יתחבר לאנשים שחזרו בתשובה והם כבר הרבה זמן, ויהיה במחיצתם, ואפילו בשבתות איתם שיהיה לו קל, כדי שיוכל להתמך על ידם. אז צריך קודם כל לעזוב דרכו ומחשבתו הרעה, ולקבל עליו קבלה שלא יוסיף לחטאו. אחרי שהוא שר מרע, יתחרט על עלילותיו הנשחטות, וישוב אל השם. על זה נאמר, יעזוב רשע דרכו, וישאב אל מחשבותיו, וישוב אל אדוני, וירחמהו. מובטח לו שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו. המשל בזה, מי שאוחז שרץ, תמה, ובא לטבול במקווה ולהתאר, צריך להניח את השרץ תחילה בצד, ואחר כך ייכנס למקווה, יטבול ויתהר. אבל אם הוא נכנס למקווה עם השרץ בידו, עוד טומאתו בו והטבילה לא תועיל לו. והנה עזיבה של מחשבת החטא, כשאתה עוזב את המחשבה של החטא, אז זה נקרא שאתה משליך את העכבר, את השרץ התמה, ו... החרטה ממה שאתה חטאת.
והווידוי והתפילה הם יהיו במקום הטבילה. אז זה דבר שני, עזיבת החטא. למדנו חרטה, עזיבת החטא. העיקר השלישי, זה מה שהזכרנו, זה היגון. אדם צריך לחשוב כמה רבה הרעה של מי שהמרה את יוצרו. אדם עובר על מה שהשוטר אומר לו שהוא עבר, כמה צער יש לו עכשיו על הרפורט, הנקודות ושלילת רישיון? זה על עבירה אחת שתפסו אותו. ואם זה פעמיים אחרי שבוע תפסו אותו עוד פעם, ואם אחרי שלוש, יא בביי. זה כבר ילך ברגל ויחפש טרמפים. זה רק אם הוא עבר על שלוש עבירות של תנועה. ואם בן אדם עבר עבירות של גניבה ופריצה וכל מיני, ותפסו אותו כמה פעמים. ואם חליל עבר עבירות יותר חמורות שלא רוצה לפרוט, וזה רק פה, בבית משפט שלום, מחוזי וכו'. ואיפה שמים אותו אחר כך? הם מחבלים, והם אנשים הכי פחותים, והוא צריך להיות שם ולשהות בתוך חדר מסריח, ולעשות את מה שצריך לעשות באותו חדר, והוא יושן על דרגשים, ולא נותנים לו לזוז ולא כלום, גועל נפש, בושה וכלימה, כולם קראו בכותרות מה כתוב עליו בעיתון, צילמו אותו אפילו שהוא חיסה את הראש שלו עם איזה מעיל, אבל כולם יודעים מי אתה! איי, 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 הכי דבש אתה, הכי טוב אתה, יא בביי. אז כמה בן אדם צריך לחשוב, כמה הרעה של מי שהמרה את יוצרו, ויגדיל יגון בלבבו, ויאנח במרירות לב, כי ייתכן שיתחרט, וירע בעיניו על חטאתו אשר חטא, אבל עדיין לא ישלים את חוקו, כי גם הפסד של דינר קשה בעיני אדם. אבל אם אדם איבד את כל רכושו, את כל עושרו, ויצא נקי מנכסיו, ודאי שנפשו תאבל עליו ותכבד הנחתו ונפשו מרה. הרי אם אדם קיבל משכורת עכשיו, ובדרך הוא איבד את הארנק עם הכסף, איך הוא אומלל, מה הוא עושה, איך הוא בוכה, מה יגיד לאשתו, מה יגיד לילדים שאין אוכל, ויש לו חובות, והוא צריך לשלם משכנתה, והוא צריך לשלם דירה, ושלם דירה, מה יעשה רק איבד חודש אחד, חודש אחת המשכורת. ואם אדם יאבד את כל רכושו, איך הוא ירגיש? לקחו לו את הדירה, עיקלו לו את הכל, מה ירגיש אדם כזה? וכן, על צרות רעות ורבות, כאבו נצח ויגון בלבבו יומם. ודאי שהאדם הזה יתענה כל הזמן, יתעונן, יבכה על המצב שלו, הרוע גורלו. ופה אתה הולך להפסיד את החיים שלך, את החיים שלך, בני משפחה, עולם הבא, הכל אתה הולך להפסיד. איך אתה לא עם יגון על מה שעשית? ויותר ראוי מי שהת... מי שעשה מעשים נגד הקדוש ברוך הוא, השחית והתעיב עלילה לפניו, ולא זכר שהבורא ברא אותו מעין גמור, מטיפס רוחה, והוציא אותך מושלם, שתחיה חיים טובים בעולמו, והכין לך גן עדן, והכין עולם הבא, ואתה לוקח את כל הטובות שלו ויוצא נגדו. הוא עשה איתך חסד, והוא הניח אותך במקום הטוב, והוא שומר על נפשך. אם הוא היה מניח ליצר לעשות מה שהוא רוצה לך, לא היית נשאר רגע. וגם כל הטענות של השטן שבא ואומר עליך דברים, הנה תראה, עכשיו פיתיתי אותו לעבירה, הנה הוא עושה, תהרוג אותו. גם לא שומע הקדוש ברוך הוא לשטן. אם היה שומע, לא, אתה לא היית פה. ועם כל זה, בן אדם ממשיך למרות בקדוש ברוך הוא, כמה הוא צריך להצטער על זה. מדרגות התשובה הם לפי גודל היגון והמרירות.
תשובה שהיא באה מדרך טוהר הנפש וזכות השכל, אדם כזה ודאי שהיגון שלו יהיה גדול מאוד על מה שהוא עשה. לכן, העוון יהיה יותר קל אם תכבד עליו האנחה. אם תתענה הרבה, יורידו לך מהעונש. כי היגון האמיתי בא מתואר הנשמה. תארו לכם שבן אדם היה לו איזה עציץ על הגג, בשפת הגג, והוא נשען ובטעות הפיל את העציץ קומה שביעית על תינוק בעגלה שנהרג. והוא יורד למטה, והוא רואה את האמא מתייפחת, והוא אומר, אוי, סליחה, אני ממש מצטער, אני לא התכוונתי, אני פשוט נשענתי, וזה וזה, אני מבקש סליחה, אני מקווה שאת צולעת לי, כן? והוא רוצה לעלות! הלו! הרגת לי את הילד! 20 שנה לא לילדים, זה ילד יחיד! אני כבר בת 50! אני לא אוכל ללדת! ואתה אומר לי, סליחה, אני מקווה שאת צולחת לי? זהו! זה היגון שיש לך על המעשה, זהו! אפשר לסלוע על טיפש כזה? אבל, אם הבן אדם הזה יתייפח ויתענח יותר באמא, ויתפלש בעפר, ומגיע לי כל עונש, ותגזירי עליי מה שאת רוצה, ואני אשם, ואני זה וזה וזה, היא בסוף תרחם עליו, היא עוד תרחם עליו, למרות מה שהוא עשה. ככל שיגדל היגון, ככה יקל העוון. סלחתי כדבריך. איך אתה מבקש את הסליחה? ככה אני אסלח לך. אז זה עיקר שלישי יגון. הרביעי, הצער במעשה. ועתה, אומר יואל הנביא, וגם עתה נאום אדוני, שובו עדיי בכל לבבכם, ובצום, ובבכי, ובמספד, כי יתכפר עוון לבב החוטאים במרירותם, ואנחותם בשבר, השם הם שוברים אותו. כמו שאמר דוד המלך, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. מי ששובר את ליבו לפני השם, השם לא מבזה אותו. המשל על זה, מן הכלים הטמאים אשר נשברו מטומאתם, תהרו. אם יש כלי טמא, שבירתו זה טהרתו. כשהאדם נשבר בקרבו, זה מטהר אותו. עוון העיניים יחופר בדמעות. כמו שאומר דוד המלך, פלגמיים ירדו עיניי על לא שמרו תורתך. למה פלגמיים ירדו עיניי? כיוון שהם העיניים שלי לא שמרו תורתך. איך אני מחפר? באותם עיניים. עיניים אם ראו מראות לא טובים, הדמעות ישטפו את טומאת העוון. העיקר החמישי, דאגה. ידאג ויפחד מעונש עוונות, כי יש עוונות שהתשובה תולה כפרתם ביסורים ממרקים. לא כל תשובה שאדם עושה כבר יש לו כפרה, לפעמים צריך להמתין עד שיבואו עליו איסורים כך וכך וכך, כשיגמרו האיסורים, יהיה כפרה. אבל זה תלוי גם באיסורים. עניין היגון זה על מה שהוא עבר, צער על מה שהוא עשה, והעניין של הדאגה זה על העתיד. אמרנו צריך עיקר אחד יגון זה על העבר, והעיקר החמישי זה הדאגה על העתיד.
למה? האם יתכפר לו ובאיזה תנאים? ועוד ידאג, אולי הוא מקצר בחובת התשובה במה שהוא מצטער והוא מריר ובצום ובבכי, אולי זה לא מספיק כל מה שהוא עושה עדיין כנגד כל עוונותיו. ומי שיתבונן בגודל עבודת הבורא על יצוריו, וכי אין קץ לרעת הממרא את פיו. אם בן אדם יורק על חבר שלו, זה גנאי גדול, זה פוגע ומעליב, הוא ראוי לעונש בהתאם. אם אדם יורק על שוטר, זה כבר הרבה יותר חמור, חוץ מהתלונה והמשפט, לך תדע איזה טיזר הוא ישים עליו. ואם הוא ירק בפניו של שר, לעיני המצלמות, וואי וואי וואי, חביבי זה. ואם הוא ירק בפנים של נשיא ארצות הברית, יא בבוי. ואם הוא חלילה ירק כלפי מעלה, בביזה כבוד שמיים, לא פעם ולא פעמיים, הוא צריך לדאוג או לא צריך לדאוג? הרי מי שממרא את פי המלך פעם אחת, דינו מוות. אז אם אדם חוטא לשם על פי האמת, על פי הדין, אין לו תקנה לעולם. כל המלכים בעולם, מי שמרד נגדם, תלו אותו בכיכר העיר. אתם רואים דעש עוברים? כמה פעמים צריך לכרוע בתפילה? לא יודע, פח, יריה בראש. הוא לא יודע, שולחן ערוך, פח בראש. תארו לכם זה היה ככה. והבורא, אתה יורק, ואתה עובר עבירות, ואתה מורד, ואתה פושע, והוא עדיין מחזיק אותך חי. אבל זה רק בינתיים. אז אדם צריך לדאוג, כי הדין לא יברח, והמשפט יגיע, גם בעולם הזה וגם לעולם הבא. ואתה יכול למלט מכל הדינים, על ידי התשובה, כי בפיך ובלבבך לעשותו. לא צריך לחכות לריבלין שייתן לך חנינה. אתה לא צריך להיות ניצול שואה שבנה בנייה לא חוקית בשביל לקבל חנינה מריבלין. החנינה נמצאת אצלך בכיס, בלב, בפה. תחליט הרגע שאתה חוזר בתשובה, גמרנו, תעמוד בתנאים שאנחנו אומרים ואתה מסודר. אבל אם בן אדם לא דואג, אז עוד יותר עונשו גדל. ועוד ידאג בעל התשובה מיצר הרע, אולי יתגבר עליו יצר הרע. הרי אמרו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, עד היום האחרון. אתם יודעים, עוד ברגע האחרון יכול יצר הרע, שהוא מופיע ביום האחרון עם חרב, והוא מלאך שכולו עיניים, ומי שרואה הוא נבעת, יכול לעמוד מעל הצדיק הכי גדול ולומר לו, תכפור בקדוש ברוך הוא, תכפור. ויכול להביא בן אדם לכפירה ברגע האחרון. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. לכן היו מוסרים חכמים מודעה בחייהם ואומרים, שאם ברגעים האחרונים של חיי אני אומר שטויות נגד הבורא, נגד זה, נגד זה, נגד זה, אני מודיע מראש שאין זה אני ואין זו דעתי, אלא זה יצרי הרע, ואני לא מקבל ולא מסכים וכו' וכו' וכו'. וחותמים מודעה בפני אנשים שלא יקרה המקרה שיצר הרע ברגע האחרון יפיל אותו. אז צריך לפחד ולדאוג גם כן מיצר הרע עד היום האחרון. כי מי שכבר נפל בידו צריך להיזהר מאוד, כי הוא עורב לו בכל עת. והעצה זה להוסיף יראת השם כל יום, כדי שזה יעזור לו נגד המשברים של היצר שמתחדש אליו.
וצריך להוסיף אומץ בכל יום להשיג מדרגות. גם צריך לפחד, אולי יתחדש עליו היצר, וישמר ממנו בכל עת, ותמיד יוסיף ביראת השם, ויתפלל גם, שהשם יעזור לי לעשות את התשובה, ולנצל מיצר הרע. להתפלל על זה כל יום. העיקר השישי צריך להיות הבושה. החוטא יבוש מאוד לעבור עבירות לפני בני אדם, ואיך לא יבוש מן הבורא יתברך. אתם רואים, אנשים עברו עבירות ועשו אותם לאורך שנים, וברגע שתופסים אותם, אפילו עבריינים שמחסלים אנשים, שמים מטענים, מביאים אותם למשפט, כולם חסים את הראש. מה, לא מכירים אותך? כתוב בשם שלך. לא, הוא לא רוצה שירו. בושה. זה מבני אדם. ועשית ביודעין, ואתה מתבייש. יש כאלה שמחליפים מקום, מחליפים ארץ, מחליפים זהות, רק שלא יכירו אותם. איך יצאו לרחוב? הנה זה פלוני שעשה כך וכך. לא רק הוא, אח שלו, זה אח של הרוצח. אתה יודע מי זה? זה אחיו של זה. איך הוא יצא לרחוב? זה בושה מבני אדם. איך לא יתבייש מהקדוש ברוך הוא שהוא יצטרך לעמוד לפניו ויגיד לו שהוא ישתמש בכל הכוחות נגדו, והשם ראה ונתן לו עוד לחיות, עוד לחיות, עוד לחיות, והוא ניצל את זה. והוא לא יהיה לבד במשפט, שם כל המשפחה, כל הקרובים, כל השכונה, כל מי שנמצא כבר למעלה, רואה במשפט. מאיפה שהוא לא ילך, לגיהנום או לגן עדן, כולם יודעים מי האיש. נו, אז אם אדם יבוש בעולם הזה, יכול למחוק את הבושה לעולם הבא. אבל אם הוא לא יתבייש פה, יגיד, מה אתה רוצה ממני? זה מה אני הייתי חילוני, לא יודעת כלום, אני חושב, מה אתה רוצה? והוא חושב שככה הוא מעביר את זה ויש לו הסבר? אוי ואבוי. אוי ואבוי. לכן הבושה היא אחד מעיקרי התשובה. וכשיראה החוטא שהשם יתברך מעביר על עוונו ומאריך לו ולא נפרע ממנו ולא עושה לו כפי חטאיו ולא גומל לו לפי עוונותיו, צריך שתהיה לו עוד יותר בושה, בושה, בושה בלב ממי שמטיב לך ואתה מחזיר לו רעה. כי החוטא למלך בשר ודם ובוגד בו, והמלך החליט לכפר לו, ודאי שהוא יבוש ממנו. וישיג אדם מדרגת הבושה כשיתבודד, ויחשוב גדולת השם, וכמה רעה ורבה רעה של מי שממרה את פיו, ובזוכרו תמיד שהשם רואה מעשיו ובוחן כליותיו וצופה מחשבותיו. איי, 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 בן אדם נכנס לעשות עבירה, תקשיבו, אז זאת אומרת, כשהוא הולך לעשות עבירה, אין השם לנגד עיניו. הוא החליט לעשות עבירה, הוא נכנס לחדר, סוגר את הדלת, מקבל את האור, ועושה עבירה. ופתאום הוא שומע רשרוש בדלת של מפתחות, והוא ישר רץ לחלון וקופץ למטה. מה קרה? מישהו רשרש בדלת, אז מה? מה, הוא ייכנס, הוא יתפוס אותי על חם? אז הוא בורח. יא בביי, מהבן אדם שאתה לא יודע מי זה בדלת, אולי הוא עבריין כמוך, אולי הוא פושע יותר ממך. אתה מתבייש, אתה בורח. ובורח עולם שאתה מצלם אותך, מקליט אותך, כל מה שדיברת בלחש בעולם העליון בפול ווליום. כל מה שעשית בחושך עם אורות בתלת ממד. כל מה שחשבת בלב מראים את זה בסרטון, טרן, כמו תרגום.
יבא ביי, ואתה עומד עכשיו לפני, איפה תתחבא? אתה לא יכול אפילו להוריד את הראש ככה, אתה צריך להסתכל ולראות את כולם שמסתכלים. אדם רוצה לבלע באדמה, ואין. אין, אתה צריך לעמוד אחד לאחד, אחת לאחת למצוא חשבון. אתה יכול למחוק את כל מה שאני מדבר בתשובה. תעשה את זה פה. תתבייש פה בעולם הזה, שלא תתבייש לעולם הבא. העיקר השביעי, זה הכניעה בכל הלב והשפלות. כי מי שמכיר את הבורא יודע כמה מי שעובר על דבריו, הוא שח ושפל, וכמה הוא נגרע מערכו. על כן יקנע ויהיה שפל בעיניו, כי ההכנעה היא מעיקרי התשובה. למה אדם עובר עבירות? אתם יודעים למה? כי הוא בעל גאווה שרוחה. אני זה אני, ואני אגיד מה שאני רוצה, ואני אעשה מה שאני רוצה, ופפפפפם. הוא בעל גאווה שרוחה. אבל אם השם ככה נותן לו איזה רשרוש בלב, פתאום יש לו רשרוש, הולך לרופא, אומר, כן, יש לך רשרוש. אפשר לחיות עם זה? אומר, יש כאלה, כן, יש כאלה, לא. וואי, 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 מאותו יום כבר אין לו חשק, כבר לא זה, הוא נזהר, עולה מדרגות בזהירות, הכל במחשבה, הכל. מה קרה? כולה רשרוש. אז בן אדם צריך להיות בהכנעה לפני השם, שיתרצה אל השם, כי השם אומר, ואל זה אביט, אל עני ונחה רוח. אם אתה תשפיל את עצמך, אני אביט אליך, אבל אם אתה תלך בגאווה, תועבת השם כל גבה לב. מי שאפילו בעל גאווה בלב, לא רואים בחוץ, השם מתעב אותו. הוא צריך עכשיו להגדיל ולהדיר בעבודת השם, ולא יחזיק טוב על עצמו על מה שהוא עשה, כי צריך שיקטן הכל בעיניו נגד מה שהוא חייב בעבודת השם. אתה עושה טובה שאתה מתפלל, אתה עושה טובה שאתה לומד, אתה עושה טובה שאתה נותן צדקה, אתה עושה טובה שאתה עושה חסדים, מה אתה עושה בכלל כנגד מה שאתה חייב? אז מה אתה מתגאה? תקטין ותשפיל את עצמך ותעשה בסדר. אל תתגאה. כי כנגד החובות שאתה חייב לבורא, לא תגמור כל ימי חייך. והוא מוכן שתעשה מה שתעשה, והוא יסתפק אם תעשה כפי יכולתך. על כן יקנע ויעבוד בצנע ולא יחמוד את כבוד מעשיו הנכבדים, ולא יבקש תפארת על פעוליו המפוארים, ויסתירם כפי היכולת. ועוד יתחייב על התשובה על הכניעה, מפני שהוא חייב להסיר מנפשו את המידות שגורמות לחטאו, ואם לא יהיה לו כניעה, הוא יהיה חטא שוב ושוב. העיקר התשיעי, עכשיו העיקרים הם קצרים יותר, העיקר התשיעי זה שבירת התאווה הגשמית. וואי וואי, זה הדברים שמפילים אותנו בעיקר. לאדם יש תאוות גשמיות. אדם צריך להשיב לליבות מה תאווה עוללה לנפשו. לפעמים אדם רעב, אז הוא עוצר מסעדה, הוא רוצה לאכול. מה הכשרות? לא מעניין אותו כל כך, העיקר כתוב כשר, מספיק. ואוכל חופשי. מה עם הירק? ניקו אותו מתולעים, אתה יודע אם כן או לא? לא מעניין, הוא רעב. בן אדם לא מתבונן, לא מסתכל, לא בודק. התאווה מושכת אותו, או תאוות אחרות, לכסף, לנשים, לכל מיני דברים רעים. האדם הזה יסתכל, תראה, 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 זה נראה לך עבירה קטנה, נכון? אבל זה כמו חבלי השב. אתם יודעים מה זה תולעת משי? היא עושה קור קטן, כזה חוט משי דק, היא מקיעה אותו בפיה. אבל חוט ועוד חוט הופך להיות בגד משי חזק. העבירות שלנו בהתחלה הם כמו משי, דק. אבל עוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת, זה נהיה כאבות העגלה. זאת אומרת כמו חבל. בהתחלה זה חוט, אבל זה נהיה חבל. לכן יפרוש אדם מן התענוגים, ולא יימשך אחר תאוותו גם בדברים המותרים. תאכל,
תשתה, מה שמותר. אבל לא להרבות, אפשר להיות זולל וסובע כל היום. מותר לאכול דברים קשרים. מותר לאכול בשר. אז מה? אז כל היום תשב, תאכל, תשתה, תשתכר, הכל בגלל שמותר ואתה גם ברך? תפרוש מן התאווה, כי אם לא תטבע בה. וילך בדרכי הפרישות. אז מה יאכל? יאכל לסובע נפשו ולקיום גופו. כעניין שנאמר צדיק אוכל לסובע נפשו. אבל בטן רשעים תחסר, חסר לרשעים עוד בטן. הוא גמר לאכול, אומר חבל, תאמין לי, אם היה לי עוד מקום הייתי מרביץ עוד ארוחה. הבן אדם כבר פתח את החגורה, כבר בקושי נושם, בקושי זה, אבל אם היה לו מקום היה אוכל עוד. היה פעם הזלילה הגדולה, היו תקופות, אתם יודעים, לפני מאות שנים, שאנשים היו אוכלים, מכניסים אצבע, מקיעים, וחוזרים לאכול עוד פעם. בעלי תאווה, תאוות נשים. אדם לא ייגש אל האישה, אלא רק לקיים מצוות פריה ורבייה, או למצוות עונתה. שלא יהיה מצוי אצלה כתרנגול כל יום ביצה. כל זמן שאדם הולך אחרי התאווה, הוא מקצר את ימיו. כתוב, אל תיתן לנשים חיליך, כי הוא מקצר את חייו. אדם צריך להיזהר שלא יימשך אחרי תולדות החומר. וירחק מדרך הנפש המשכלת, ואז יתגבר יצרו עליו. ואמרו, עבר קטן יש באדם, מסביעו רעב, מרעיבו שבע. ויש גם תאוות הממון, שאדם מחלה את ימיו וחייו ברדיפת הממון. נוסע מעיר לעיר, מכפר לכפר, ממדינה למדינה בשביל כסף. מקצר את ימיו, קיצר בדרך כוחי. התאווה נתונה בלב אדם, והיא שורש כל הפעולות. לכן אם אדם יתקן את התאוות, אז יוכשרו כל הפעלים שלו, שנאמר וזך ישר פעולו. מישהו זך מן התאוות, אז הפעולות שלו ישרות. כל המעשים שלו בחזקת מתוקנים וישרים. העיקר העשירי זה להטיב את הפעולות בדבר שהוא זד עליהם, זד עליהם. אם הוא יסתכל בעריות, מה יעשה? ישוח בעיניו, ינמיך את העיניים. אם יש לו משקפיים, יסיר אותם בהילוכו. אם חטא בלשון הרע, יעסוק בתורה באותה לשון. כל עבר ועבר שחטא, ישתדל לקיים בה את המצוות. אמרו חכמים, הצדיקים באותו דבר שחוטאים בו מתרצים. אם עשית חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות של מצוות. רגליים ממהרות לרוץ לרעה, ירוצו לדבר מצווה. לשון שקר, יהגה אמת. תורת חסד על לשונות יהיה. עיניים רמות, יהיה דקה ושח עיניים. אם הלב שלו חורש מחשבות אבן, בליבו יצפון אמרי תורה. אם הוא משלח מדנים בין אחים מסכסך, יבקש שלום וירדפהו. זאת אומרת, התיקון כעין הקלקול. במה שהוא קלקל, יתקן. העיקר ה-11, יחפש בדרכיו, נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשוב עד השם. כי אף על פי שהוא קיבל על עצמו לעזוב עכשיו את החטאים, צריך שידע את הדברים שהוא חטא עליהם, כדי שיעשה גדרים להישמר מאוד לנפשו ממערב היצר. אם אתה יודע שנכשלת בתאווה של אכילה, ואתה יודע שהמסעדה הזאת תמיד שאתה עובר, אתה מריח את הצ'יפס ואתה מריח את זה, אתה רוצה להיכנס, תעשה לך גדר, לא לעבור יותר בצד הזה, זהו. הנה, אתה מתרחק מהעבירה, לא תגיע לתאווה פסולה ונמבזה.
אם אתה יודע שיש לך בעיה שאתה מסתכל בעריות, אז אתה תדאג לא להסתובב במקום כזה, או שאתה תשפיל עיניך, או שאתה תסתיר את פניך, או שאתה תסיר את משקפיך, אבל אתה תעשה איזה גדר לא להיכשל. אם אדם כל פעם נכשל באיזשהו מקום, הוא רוצה עוד פעם להיכשל, הוא לא רוצה, אז מה תעשה? תעשה איזה גדר שלא תבוא לידי זה. העיקר ה-12, צריך שיחקור וידע ויכיר גם מה גודל העונש לכל אחד מהעוונות, כי יש עונש מלכות. לדוגמה, אדם מגלח את הפנים שלו בתער, הוא עובר על 5 עבירות לא תעשה, לא תשחית פאת זקנך, יש לו 5 פאות, יש לו בעצם הלחי העליון 2 צדדים, עצם הלחי התחתון ושיבולת הזקן, אלה הפאות של הפנים שלו, וכל אחת מהם אסור להשחית בתער. אם הוא משחית בתער, ואם הוא מקצץ את הפאות גבוה, גם הוא עובר על השחטת הפאות, שזה עוד 2 לבים, הבן אדם הזה מגיע לו על כל לב 39 מלכות. אי אפשר להחזיק מעמד עם 39, זה נותנים עם חגורת עור רצינית, ועל הגוף ככה ברצינות, והפסים שיוצאים מכל הצלפה זה לא קל, והיו צריכים לעמוד בן אדם כמה הוא יכול לסבול כדי שלא ימות מהצלפות, ופה רק בגילוח של הבוקר, בלי אפטר שב, זה 195 מלכות. זה לאו מן התורה, צריך לדעת מה העונש. אם בן אדם מחלל שבת באחת מן המלאכות האסורות מן התורה, אז הוא חייב סקלה. אם יש עדים והתראה, הוא חייב סקלה. אם אין עדים והתראה, קרת. מה זה סקלה? תאונת דרכים למשל. או נפילה מגובה. זאת אומרת, זה עונש עליו אחד. מדליק גפרור. זהו. לב אחד. כי בא עוד אחד. אבל פה אי אפשר לתת לבן אדם יותר מתאונה אחת. כן, אבל הכל נשמר אם הוא לא חזר בתשובה, ושמה יבואו איתו חשבון. אם לא היו עדים והתראה, אז זה קרת, הוא ימות בין 50 ל-60. כדאי? לא כדאי. אז אם בן אדם ילמד את העונשים על כל עבירה ועבירה, ודאי שזה יעזור לו להישמר. מה, אני משוגע בשביל חתיכת גפרור, או להדליק חשמל, או לעשות משהו, להתחייב כל מיני עונשים? אם אני יכול להשאיר את החשמל, יכול לעשות שעון חשמל, יכול לשים פלטה, יכול להכין את האוכל כמו כולם, מה הבעיה? גם לא תהיה לי סכנה להתחשמל בשבת, ולא עונשים, יהיה לי על הכיפק, מה הבעיה? אז אם הוא ידע מה העונש על כל עוון, ודאי שזה יעזור לו. עיקר 13, שהעבירות הקלות יהיו חמורות בעיניו, לארבע פנים. אל תסתכל על קטנות העבירה, תסתכל על גדלות מי שזיר עליה. אם אומר לך בורא לא, אל תסתכל שזה משהו ביקש, זה דבר קטן, עבירה קטנה. אין עבירה קטנה אצל גדלות מי שציווה, תחשוב מי ציווה אותך. דבר שני, תמיד היצר שולט בעבירות הקטנות, יותר קל לו להחטיא אותנו בעבירות קטנות. וזה יכול לגרום שאדם יתמיד בהם, כי הוא אומר זה קטנות. ואז זה יהפך להיות חמורות, כי מצטרף עונש ועוד עונש. אז לכן צריך להפוך את הקלות לחמורות. השלישי, אם הוא יתמיד על העבירה, היא תהפך לו להיתר בעיניו. והוא לא ייזהר, ויחשב פורק עול ומומר. מומר לדבר אחד. בדבר הרביעי, אם ינצח היום היצר אותו בדבר קטן, מחר בדבר גדול, עד שאמרו חכמים, כל המשבר כלים מחמתו, יהיה בעיניך כאילו עובד עבודה זרה. למה? כי יצר רע דרכו כך, היום אומר לך קצת, ואחר כך מחר אומר לך לך עבוד עבודה זרה.
העיקר ארבע עשרה, צריך וידוי, וידוי, שיתוודא על משהו חטא, ויזכיר את העוונות שלו והעוונות גם של אבותיו, כי אדם נענש על העוונות של אבותיו אם הוא אחז במעשיהם. ועוד בן אדם אומר, מה אני עושה? אבא שלי עשה ככה. והוא ממשיך, צריך להתוודות גם על אבותיו, שנאמר, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם. העיקר ה-15 זה התפילה. יתפלל לשם ויבקש רחמים שיחפר לו על כל העוונות. ובעת התשובה יתכפרו העוונות. ויתפלל לשם שימחה כעב פשעיו וכענן חטאותיו. יש ענים, עננים, יש עבים שחורים. שלא יישאר כלום, שהשם ימחק את הכל. ולא עוד יבקש ויתפלל שהשם יחפוץ בו וירצהו כאשר אם לא חטא. לפעמים השם מוחה לבן אדם, מחפר לו, אבל לא רוצה אותו בקרבתו. הוא לא יחזיר אותו למצב שהיה לפני החטאים. לפעמים אבא אומר, טוב, אני מוחה לך, אבל הפנים שלו כבר עם הבן לא אותו דבר. אנחנו מתפללים שהשם יחזיר אותנו להיות אהובים לפניו כמו לפני החטא. כי ייתכן שהעוון נסלח, ופדו אותו מן הייסורים ומכל גזרה, אבל השם אין חפץ בו ולא רוצה יותר ממנו מנחה. בתאוות הצדיקים מן ההצלחות זה להפיק רצון מהשם ושיחפוץ בהם. ועוד יתפלל בעל התשובה אל השם תמיד שיעזור אותו אל התשובה, כמו שאמר ירמיה, שיבני ואשובה כי אתה אדוני אלוהי. התיקון, העיקר ה-16 זה תיקון המעוות. נשארו לנו עוד ארבעה. תיקון המעוות במה שיכול לתקן, כמו שכתוב ביונה נביא, וירא האלוהים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה ומן החמאס אשר בכפיהם. לדוגמה, אם יש דברים שבין אדם לחברו שהוא גזל את חברו או חמאס את חברו, לא יתכפר העוון עד שישיב את הגזלה. אם ציער את החבר והציק לו, לא יועיל. אם הלבין את פניו או סיפר עליו לשון הרע, לא יועיל ולא יהיה לו כפרה עד שיבקש מחילה וימחל לו מכל הלב. וראוי לבעל תשובה לעשות כך קודם הוידוי, כדי שיתרצה בוידוי. זה דוגמאות, אבל יש הרבה. העיקר ה-17, לרדוף פעולות של החסד והאמת. כמו שאמר שלמה, בחסד ואמת יכופר עוון, וביראת אדוני איסור מרע. ועתה יתבונן בסוד המקרא הזה. אם החוטא לא שב אל השם, לא יתכפר עוונו בפועל החסד, אפילו אם יעשה חסד. כי השם לא לוקח שוחד מצווה למחול ולעביר על עוונות. מי שחושב שיש לו הרבה מצוות, אל תראה אותי ככה, יש לי הרבה מצוות, זה לא מכפר לו על שום עוון. השם לא לוקח שוחד. שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. זה מה שאמר שלמה עליו השלום, בחסד ואמת יכופר עוון. על מי דיבר? על בעל התשובה. כי יש עבירות שהתשובה ויום הכיפורים הם עדיין תולים ויסורים ממרקים. והנה החסד יגן בעד החוטא וישמור עליו מן היסורים, בשגם הצל יציל מן המוות. כי בחסד ואמת יכופר עוון. העיקר ה-18, שתהיה חטאתו של אדם תמיד נגד עיניו, שיזכור מה הוא עשה שלא ייכשל עוד פעם. שהתמונות כמו שהוא ראה בטלוויזיה, שרואים את אלה שתפסו אותם, שידע תמונות כאלה יראו לו שהחטא יהיה לפניו, ויזכור מה הולך להיות לו אם הוא לא יעשה תשובה אמיתית. הנפש החוטאת ראוי לה לזכור את העוונות ולא תשכח אותם לקץ הימים. ומלבבו לא יחטפו עד בו חליפתו. כי אמר דוד, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד.
העיקר ה-19 זה לעזוב את החטא כשיזדמן לו והוא בתוקף תאוותו. אם בא לו פתאום יצר הרע עם התאווה והוא בשיא של התאווה לעבור עבירה, יעזוב עכשיו, כי זה בעל התשובה האמיתי, שהתשובה מגיעה עד כיסא הכבוד. כי אם הוא נבחן ויצא נקי, כשהניסיון היה לו באותו פרק, באותו מקום, באותה אישה, הזדמן החטא לידו, והוא היה בתוקף היצר כמו פעם ראשונה שחטא, וכבש את היצר הרע ונמלט ממנו בעוז יראת השם וגאון פחדו, אדם זה עשה תשובה אמיתית והוא מגיע עד כיסא הכבוד. ואדם כזה שלא הזדמן לו עניין כזה, תמיד יוסיף בנפשו יראת השם דבר יום ביומו, ונוצר נפשו הוא ידע. אם יבוא לידי ניסיון ויגיע לידו כעניין הראשון, יציל את נפשו מיד יצרו. אדם זה לפני השם במדרגה העליונה של התשובה. והעיקר ה-20, כל הכבוד לאלה שהחזיקו מעמד, והעיקר ה-20, להשיב רבים מעוון כאשר תשיג ידו. לא רק אתה תחזור בתשובה, אלא אתה גם תחזיר בתשובה. אתה תשיב את הרבים מעוון. שובו והשיבו מכל פשעיכם, אומר יחזקאל הנביא. דוגמה, אני חיללתי שבת, אז אני חוזר בתשובה. אבל את השבתות שחיסרתי, אין לי. אבל אם אני שכנע אנשים שישמרו שבת, והם שמרו זה בזכותי, אז אני גם החזרתי לעצמי שבתות שהיו חסרות לי, וגם כל השבתות שישמור זה שלי, ואני מקבל שכר כנגד כל מה שעשו אלה שישבתי בתשובה, וחביבי, אני הופך להיות צדיק גדול, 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 אין שיעור. זאת אומרת, שובו והשיבו מכל פשעיכם. נשים, צלצלה אל האישה, אמרה לי, תשמע, אני עשיתי הפלה, אבל אני מתחרטת וזה, ופה ושם זה וזה. אמרתי לה, תעשי תשובה, תקבלי על עצמך מה שאמר הרב קניבסקי, תענית ביום ההפלה, ואם את לא זוכרת יום אחר, פעם בשנה, כל יום, את ובעלך, או החבר השם ירחם, ותעשי שיעורים לעניין הזה, כדי שינצלו ולא יגיעו למצב זה. אז גם היא עשתה תשובה, והיא גם משיבה אחרים מעוון זה, וגם מדברת בעניין זה. זה הדבר אומר, שובו והשיבו מכל פשעיכם. כל עבירה שאדם עשה, באותו עניין ידאג גם להשיב אחרים. למדנו כי זה מעיקרי התשובה, ונאמר, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. למדנו כי אם לא יוכיח את חברו שהוא רואה אותו עובר עבירה, יענש על חטאיו. לכן דוד אומר במזמור התשובה בתהילים נון א', על המדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. לא מספיק שדוד שב בתשובה על מעשה בת שבע, אלא גם על המדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. הנה השלמנו את באורי עיקרי התשובה. עכשיו אני לא אמשיך, אבל יש המשך, ספר שלם. שים לב להתבונן בדברים שמעכבים את התשובה. חזק ואמץ לשפוך שיח והרבה תפילה ותחנון ואזור חי לקיים כל דברי עיקרי התשובה, ותוסיף לקח ותמצא חנינה ותינתן לרחמים לפני הבורא יתברך. יש המשך נפלא, הספר הזה מציל את הבן אדם ומביא אותו לגן עדן על בטוח. אתם לא תזכרו כל מה שאמרתי, אבל יש שידור חוזר, גם בטלפון שנתנו לכם פתקאות בכניסה, ואם לא תקבלו ביציאה, וגם באתר שופר, וגם בדיסקים שיצאו. אבל סוף סוף אמרתי לכלל הציבור את 20 העיקרים שאדם יעשה תשובה. זה עיקרים חשובים שהתשובה תהיה במדרגה גבוהה ביותר. אבל שימו לב, הכלל הוא ככה,
אם תתחרט על העבר כולו, ותקבל לעתיד שלא תעשה, ותתוודא, אתה כבר בעל תשובה. גם אם תהרהר לעשות תשובה, תהרהר, אתה כבר נקרא בעל תשובה. אפילו שעוד לא ביצעת, כמובן שזה עוד לא אומר שכבר מוחקים לך את הכל, אבל אם תיפטר חלילה 5 דקות אחרי זה, בשמיים אתה נחשב בעל תשובה, רק לא הספקת עדיין לעשות אותה. הרי אלעזר בן דורדיה, כשחטא חטאים גדולים ונוראים, ברגע שהוא התחרט ומתח כדי זה, יצאה בת קול, אמרה, ואשריך שאתה מזומן, רבי אלעזר בן דורדיה לחיי העולם הבא. אז קודם כל, תחשבו עכשיו שאתם רוצים לקיים את כל מה שלמדנו. קודם כל, אם חשבתם את זה באמת, כל מה שיקרה מעתה, אתם נקראים בעלי תשובה ברמה הזאת שכתוב כאן, אם אתם מתכוונים באמת. וכשיגיע לפעולה ותעשו, תעלו במדרגות של התשובה והשם יחון אתכם, וביום ראש השנה, ביום הדין, תכתבו ותחתמו לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן. למי שיש שאלות, בבקשה. כן, הנה בחור פה שורה שנייה. הרב, זה לא בדיוק שאלה, אבל פעם אחת הלכתי עם איזה מישהו שהוא דיבר נגד הרב ולא מחיתי בו. כי אמרתי לעצמי, מה יש לי לענות לבן אדם הזה? סתם הוא... אבל פעם אחת רק או שמעת עוד כמה? אני יכול להיות ששמעתי עוד כמה. בטוח ששמעת, כי בתקופת הבחירות דיברו הרבה בכל מקום, אי אפשר לא שמעת. אבל יש פעם אחת כאילו מפורש שכאילו הייתי בסיטואציה כזאת שיכלתי... אתה יודע מה הדין? בוא אני אפחיד אותך קצת. היה רבי שמעון בר יוחאי. היה לו בן צדיק גדול, קראו לו רבי אלעזר. רבי אלעזר היה קדוש עליון, קדוש עליון. לא שלטה בו תולעת בחייו, הוא היה מוציא, הוא היה שמן, הוא היה מוציא שומן, שם בשמש לראות אם התולעים ישלטו בו, לא היו שולטים. כשהוא נפטר לא קברו אותו. 22 שנה היה בעלייה כמו ישן. ואפילו היו באים לדון מאחורי הדלת, והוא היה אומר מי זכאי ומי חייב. אחרי 22 שנה אשתו ראתה שיוצאת לו תולעת מהאוזן. אמרה זהו, הוא מתחיל כבר להטליע, צריך לקבור אותו. הוא בא אליה בחלום ואמר לה לא. מה שראית את זה, זה בגלל שפעם עברתי בשוק ושמעתי יהודי מדבר לשון הרע על חברו ולא מחיתי. לא קיבלתי את הלשון הרע שהוא אמר, לא הסכמתי עם מה שהוא אמר, אבל לא מחיתי בו. עכשיו למדנו, סיימנו את זה. הוכח, תוכיח את עמיתך, אם לא, תישא עליו חטא, אתה תקבל גם את העוון שלו. כיוון שלא מחיתי, נענשתי שתצא לי תולעת מתוך האוזן ששמעה. זה צדיק ברמה שרבי שמעון בר יוחאי, תראה מה זה. לא אדם שהוא מכיר ולא תלמיד חכם כתוב ולא משהו, רק שמע ולא מחה. כל הגוף שלו נקי מחטאים, לא שולטת בו תולעת, כי הצדיקים שהם צדיקים גמורים, אין התולעת שולטת בגופם. יוציאו אותם בעוד 200,000 שנה, הגוף שלם כאילו שם אותו לישון. אבל תראה מה זה פעם אחת, כמו שאתה אומר, פעם אחת, תראה מה זה. אז תהיה לך בן אדם שמע הרבה לשון הרע, לא חזר בתשובה, כמה תולעים יצאו לו מהאוזניים? וכמה יאכלו לו את הלשון? וכמה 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 וזה ביזיונות, ויש כאלה של לשון הרע, תתארך הלשון שלהם, הרי כתוב שבמדבר יצאה להם הלשון עד הטבור למרגלים. בכל אופן זה לא פשוט. זה לא פשוט. לכן צריך לעשות תשובה ברבים, כמו שאתה עושה עכשיו. אבל השאלה אם אתה מתחרט באמת, או שאתה רק מפחד שתקבל עונש. אני חושב שגם וגם. מה יותר גם? תקבל עונש. זה אתה אמיתי לפחות, זה יפה מאוד.
אז קודם כל אתה צריך לדעת שהעונש לפחות מחפר. אבל אם לא עושים את מה שאתה עושה, הוא לא מחפר. אז עכשיו שאתה מבקש מחילה, ותתכוון עכשיו באמת, כי אתה לא היית רוצה שידברו עליך, או על אבא שלך, דברים שקריים, ויעלילו עליו עלילה, ושאנשים ישמעו, ולא יגידו אף מילה, וזה ייכנס להם בראש. יכול להיות שזה היה, יכול להיות שלא, אני לא יודע, אבל היית רוצה, מה אתה שתקת? מה אתה לא מכיר את אבא שלי? אבא שלי כזה כמו שאומרים, אתה לא מתבייש? למה לא אמרת לו? ודאי שאם היו אומרים על אבא שלך בנוכחותך, לא היית שותק. בוודאי אם יאשימו אותך באיזה אשמה שאין בך, ודאי שאתה לא תסתום. ככה צריך להתייחס גם לאחרים. ובפרט שמי שמדבר לשון הרע, או מי שמקבל לשון הרע, הוא יותר גרוע ממי שאומר, המקבל, השומע. אז ודאי הרי כתוב שאם אומרים לשון הרע על תלמיד חכם, אין תרופה למכתו. זה לא פשוט בכלל. אבל בגלל שאתה ביקשת יפה, אני מוחל לך במחילה גמורה. תודה רבה הרב, גם אם שמעתי מאוד אנשים, אני לא זוכר. אני יודע ששמעת, אני יודע, לקחתי בחשבון. כן, אולי הם... אני מאמין שגם האמנת קצת, קצת, ב-20% שיש משהו, אני מאמין. אני עושה לך הנחה 20%. לא, זה אני מתכוון. אני גם מאמין שעברת חלק מן הדברים, מה ששמעת על האחרים, כי שמעת. לא, יכול להיות שהם התכוונו, כאילו, שהתווכחתי איתם או דברים כאלה, יכול להיות שהם קיבלו את זה הפוך, כאילו. לא משנה. אני מחלתי לך, נגמר. אמן. אבל תיזהר עוד פעם, אוי ואבוי. אמן ברכה. אני אתפוס אותך עוד פעם, אוי ואבוי. טוב, קדימה, שאלה הבאה. תן לגברת למעלה שמה. ערב טוב. רציתי בבקשה לשאול כמה שאלות. הראשונה זה... כמו שיש כיבוד הורים, אם יש איזושהי חובה כלפי אח או גיס. חובה מפורשת, לא, כשאר בני האדם פלוס. ואם לדוגמה יש לך בעיה עם אח או גיס, ובגלל זה אתה גורם צער לאימא. מה פירוש אם הבעיה היא מוצדקת? ונגיד יש... משהו שנעשה עוולה כלפייך ועדיין עוולה ממשיכה, אז את לא צריכה לשתוק אם אפשר להסיר את הבעיה או את העוולה או להתלונן כדי להסיר את הבעיה. אדם צריך לפעול בשביל שלא יפעלו כנגדו ויעשו לו דברים רעים. זה חובתו של אדם לגונן על עצמו. אבל אם זה בפני ההורים ואת יודעת שהם נפגעים, כדאי שזה לא יהיה במחיצתם. או שלא ישמעו ממך את הדברים, אלא אם כן את יודעת שהם מסוגלים להשפיע לטובה על הגיס או על האח, אם יכולים להועיל. אבל אם לא, מה הטעם להגיד את זה בפניהם? שיתרכזו. אם נודע להם, זה לא בעיה שלך. אם את לא אשמה, זה ודאי שלא בעיה שלך. אם יש לך אשמה, זה כן בעיה שלך. במקרה הזה, אם יש... בעיה עם אח מסוים וגיס, כלומר אח וגיס, ולא מסתדרים, וזה שלא מזמינים אותו וכל מיני דברים כאלה, זה גורם צער לאימא שלו. תראי, אם כשמזמינים מישהו זה גורם לבעיה או הלכתית או חברתית או חילונית, אז לא חייבים להזמין. לא חייבים להזמין. אדם לא צריך להכניס בעיה או צרה לבית. ובפרט, אם מעירים לבן אדם, תראה, זה מפריע לנו שאתה מתנהג ככה, או אתה בא ביום כזה, או אתה עושה ככה. אנחנו לא נוהגים אצלנו, אצלנו זה ככה וככה. אם אתה רוצה לכבד אותנו ולבוא בתנאים כאלה וכאלה, נשמח.
אבל אם אתה רוצה לבוא ולהשליט טרור, מה שנקרא, לעשות מה שאתה רוצה, כאילו זה הבית שלך, ואנחנו האורחים, זה לא מקובל. זה דברים פשוטים, ברורים. אוקיי. שאלה אחרת, הרב דיבר בזמנו, לפני המלחמה יצא ככה, לדבר כמה פעמים על בן מזכה אב. במידה והאב נפטר, הבן יכול לעשות דברים לעילוי נשמתו. כן. עכשיו, מה קורה אם לאב הזה יש נגיד שניים או שלושה ילדים שאחד מהם עושה דברים לעילוי נשמתו ואחרים עושים הרבה הרבה עבירות? עדיין יש לו צער למעלה. אבל... הילד מזכה, מי שעושה, מזכה את ההורה, ואחרים מצערים את האב למעלה, ויש מצב אפילו שמוציאים אבא מגן עדן לגיהנום בגלל מעשה ילדיו. לכן אומר שלמה המלך עליו השלום, יסר בנך ויניחך ויתן מעדנים לנפשך. אם תייסר ותלמד את הבן שלך בחייך, שילך בדרך התורה וברחותיה, אז הוא יניחך, הוא ייתן לך מנוחה לעולם העליון. ויתן גם מעדנים לנפשך, אתה תהיה בגן עדן עם הנפש שלך ותזכה בכל השכר המגיע לך. אבל אם לא, אומר הגאון מווילנה, אפשר להוציא גם את האבא מגן עדן ולהכניסו לגיהנום בגלל מעשי הילדים, עד כמה שזה היה תלוי באבא. אבל אם האבא היה 100% והדריך אותם בכל והם מרדו ופשעו, זה אחרת. אבל יש הרבה, המון מקרים כאלה. נכון, במיוחד, בהמון מקרים גם למעלה כאלה. לא, אבל במיוחד בדור שבאו, נגיד סבא וסבתא שהיו חרדים לגמרי את הסיפור, וכל מכיר הערב. מכיר את הסיפור, אמרתי תשובה שהיא מקיפה את כל מה שאת אומרת. אוקיי, ואם אפשר עוד שאלה? אמרת כמה, אני הסכמתי. יש שני דברים שנשמעים כסתירה כביכול. אחד, שאם בן אדם יש לו חיסרון במה שהוא צריך להתפלל עליו, וכביכול מצד שני הוא אמור להיות שמח בחלקו. אז איך זה מתיישב? לדוגמה, אם אדם יש לו חיסרון, אם נקרא לזה חיסרון, יש לו עוני, אז הוא מתפלל שהשם יסיר את העוני ממנו. אבל בינתיים הוא יכול לשמוח בחלקו. למה? כי החובות שלו בתור עני קטנות. הוא לא חייב לתת צדקה לכל בן אדם כי אין לו כסף, הוא לא חייב בדבר זה ואחר, כל מה שמחייב עשיר לא מחייב תעני, אז נפחתו החיובים שלו, ממילא הוא ייקשל פחות. גם לא בטוח אם יהיה לו עושר, הוא יקיים את כל הדינים שצריך עשיר לקיים, אז יכול להיות שזה יהיה לו למכשול עוון, ויכול להיות שבגלל זה השם לא נותן לו, כי הוא מכיר את טבעו, שאחר כך הוא לא יעשה את מה שצריך, לכן הוא לא רוצה להפיל אותו. אז ככה, הוא צריך להתפלל שמצבו ישתפר, וכמובן שאם ישתפר הוא יקיים גם את כל מה שצריך, ובינתיים הוא צריך לשמוח בחלקו. אם השם בינתיים חושב שזה מה שאני צריך, אז זה מה שאני צריך. אם הוא היה חושב אחרת, ודאי שהיה נותן לי. כמו שהוא חשב צריך שתי עיניים ולא עין אחת, ונתן לי שתיים, לא אחת, ושתי אוזניים, לא אחת, ושתי ידיים, לא אחת, וכן הלאה, הוא יודע כמה לתת. כן. אוקיי. עוד שאלה, בקשר לדוגמה להעלמת מס, או לכל קומבינה אחרת שמישהו עושה כלפי העירייה, המדינה וכן כן. הלאה, או אפילו אם טכנאי בא אליי, כן. ואומר לי זה 200 שקל בלי חשבונית ו-250 עם חשבונית. כל דבר כזה, כל דבר כזה נחשב גזל? שאלות כאלה לא שואלים בציבור. כן. אבל באופן... טוב. כן. עוד שאלה? שאלתי באופן עקרוני, אבל גם זה לא. עוד שאלה? כן, אחרונה, משהו... אין בעיה. לדוגמה, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, אבל אם לדוגמה... טיל של האויב פוגע במישהו והורג אותו, הוא נחשב הרוג מלכות? אם זה במצב של מלחמה. כן. זה לא כל כך פשוט. נוהגים להגיד שכן, אבל זה לא כל כך פשוט.
כי מלחמה זה מלחמה. לדוגמה, אם היו טרוריסטים נכנסים לאיזשהו מקום והורגים יהודי בגלל יהדותו, זה כן. אבל מלחמה זה מצב שתמיד מתים אנשים משני הצדדים. עכשיו מלחמה היא לא דווקא בגלל היהדות אולי, יכול להיות שבגלל שאתה לקחת לי שטח, או בגלל זה או בגלל זה, לא משנה מאיזה סיבה. אז זה לא פשוט. עכשיו לדוגמה, תשמעו דבר מזעזע. העיתונאי היהודי שהתברר שהוא יהודי ישראלי שרצחו אותו דאש, אז הסתירו לגמרי את יהדותו. כשרצחו אותו לא ידעו שהוא יהודי, ידעו שהוא אמריקאי. אם היו יודעים שהוא יהודי ורוצחים אותו בגלל יהדותו, הוא היה הרוג מלכות. בגלל שלא ידעו, אז אין פה את העניין שהוא הרוג מלכות. וזה חבל. כן. אם מישהו שהרגו אותו בגלל יהדותו, כן. והוא כופר גמור, מה, הוא יושב עם הקדושים, עם הרוגי מלכות קדושים? אז גם בזה זה לא הכי חלק, קשה מאוד להכריע בזה, אבל נוהגים ונוטים לומר שכן. תודה. תהי בריאה. תן לגברת שם. סבלנות. יש עוד מיקרופון? תהיה מוכן לידו שם. כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. אני אמו של הכהן שעז לבוא לבקש סליחה ממך. אני רוצה ללמד על הבן שלי כף זכות. הוא הראשון שהכניס את כל ההרצאות של כבוד הרב לביתנו. והתעקש, אפילו שאני בזמנו לא כל כך הסכמתי. אז קודם כל אני רוצה ללמד עליו כף זכות בנושא, ואני רוצה לבקש בשבילו ברכה לזיווג הגון. רגע, את קודם כל צריכה לבקש סליחה גם כן. למה מנעת ממני לדבר אצלכם לא, בבית? לא, כבוד הרב, אני לא מנעתי בכלל. אמרת? אלא הילד הזה לא הפסיק. לא הבנת, אבל אמרת שבהתחלה... לא, לא מנעתי, מנעתי את הכמות. כי הוא התעקש כל היום. אני מגזים, יעני. הבנתי. לא, הוא היה צריך ללמוד בתורה, בישיבה, מה? הוא תמיד ישיבה. קיבלתי את הלימוד זכות. תודה. וברכה לזיווג, כבוד הרב. בשמחה רבה, אבל זה יעלה לו ביוקר. אין בעיה, כבוד הרב, אנחנו מוכנים. אתה תצטרך ללמוד שעתיים בתענית דיבור כל יום במשך 3 חודשים, ותמצא זיווגך מהר. אמן. כן. שאלה לבחור שם שחיכינו לו. כן. ערב טוב הרב. ערב טוב. לפני 4 חודשים בערך סבתא שלי נפטרה, ומאז הרב אני ככה רציתי לדעת מה קורה בעולם הבא, כאילו עכשיו נפטרה, מה קורה למעלה, אתה מבין? מה עושים כל יום בגן עדן? מה עושים שם כל יום? מה עושים? רגע, קודם כל זה שאלה, מי מגיע לגן עדן? אם היא שמרה תורה ומצוות פיקס, אז היא תהיה בגן עדן. אם היה לה עבירות והיא לא תקנה אותם עוד לפני כן, היא תצטרך לעבור ניקיון בגיהנום ואחר כך לגן עדן. אבל בוא נגיד שהיא בגן עדן, או כולם בגן עדן. גן עדן זה מקום שכל תיאור שאני אתן לך מהעולם הזה, של הטוב הכי טוב שאתה יכול לדמיין, זה לא מתחיל אפילו ביחס למה שיש שם. אבל תיאור מדויק להגיד לך, גם אם אני אצייר לך שיש שם גינות עם מוזיקה וציפורים מצייצות ונחלים מפקים ומלאכים משוטטים, ואני אגיד לך בפפם ומאכלים וכל הדברים שאני אגיד לך, זה חרית ברית לעומת מה שזה. זה כמו להסביר לבן אדם שאין לו עיניים מה זה צבעים. אי אפשר. אדם שאין לו אוזניים לשמוע, אני אגיד לו מה זה צלילים, מה זה גיטרה, מה זה כינור, מה זה טוף, מה זה מצלתיים. הוא לא מבין מה אני מדבר, כי אין לו את הכלים, אין לו את החושים בשביל לדעת. והיות ששם זה הכל רוחני, אז אני יכול להגיד לך תיאורים גשמיים, אבל זה לא מה שיש שם, כי שם אין גשמי.
אבל מה שיש פה גשמי זה אפס אפסים לעומת מה שיש שם. כאילו יש שם בתי כנסיות וכאלה. מה פתאום? בתי כנסיות, הם כבר התפללו פה, הכל בסדר. אז מה? שמה אז עוסק... מה, לומדים שם תורה, אוקיי. או, אתה יודע מה זה ללמוד תורה בעולמות העליונים? אנחנו... אבל כבר יודעים שם הכל, מה יש ללמוד? הם כבר יודעים הכל. מה פתאום? התורה היא רחבה מניים. מה אתה חושב? שזה ספרייה? זה ארוכה מארץ מידה. אתה יודע, מודדים שולחן עם סנטימטר, מודדים פה עם מטרים, את הבמה. כבישים מודדים עם קילומטרים. את התורה, כל כדור הארץ, זה רק המידה שאיתה מודדים. אתה מבין, אם תיקח את כדור הארץ כאילו סרגל, זה הסרגל שמתחילים למדוד תורה. ארוכה מארץ מידה. יותר מארץ כדור הארץ, המידה שמתחילים למדוד את אורך התורה. אין לה סוף, כי זה חוכמה אלוקית. מה שאנחנו זכינו ללמוד פה נגיד, וגמרנו ללמוד את השס, את כל התלמוד בבלי ואת הירושלמי וכו', זה רק הראשי פרקים שעל זה יפתחו לנו עוד ועוד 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 לאין סוף. פה אי אפשר שבן אדם יהיה לו זיכרון כזה לקלוט את הכל ולהבין את הכל ולראות את כל הכישורים והכישוריות בין כל הדברים, אבל כשהוא מגיע לעולם האמת, שם הכל נפתח לאין סוף. עכשיו תאר לך, יש שם צדיקים ברמות שונות, כן? ויש מדורים מדורים. וכל אחד ואחד, התורה של הארי הקדוש זה לא כמו התורה של רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון לא כמו משה, ודילגתי הרבה, כן? וכל אחד לומד ברמה שלו. אז תאר לך שבן אדם נותנים יכול להיכנס לרמה של זה, ואחר הרמה של זה, ואחר הרמה של זה, ואין סוף לדבר. וזה עונג שאין כדוגמתו. אם אנחנו שאומרים איזה חידוש, או איזה דבר תורה שהוא מהנה או כזה, אנחנו יכולים לצאת מגדרנו ולרקוד, וזה עם הגוף שלנו, תאר לך מה זה שם בעולם האמת, כשאדם זוכה להכיר את החוכמה האלוקית. הרב, יותר... הם נראים שם אבל, כאילו, איך הם נראים שם? נשמות... איך נשמה נראית בעצם, הבני אדם רגילים? איך? אני מסביר. נשמות, כמו שאתה, תסתכל במראה, רק שקוף. מה יש שם? בבואה. תנתק את הבבואה עכשיו מהמראה, שים אותה פה, שקופה, ואין לה מידות, אי אפשר לגעת בה. אבל כמו צללית כזאת בתוך האוויר כזאת, כן? ככה אתה במבנה שלך, כמו שאתה, אתה נמצא שם. וואלה. וואלה. טוב, תודה רבה רב. תהיה בריא. כדאי שתגיע לשם עם זקן, כי אחר תהיה לך פדיחות. כן. הלאה. שאלה נוספת. הגברת פה, ואחרי זה הגבר פה, שורה שנייה, ואחרי זה זה שאחריו. בוא לפה אתה, שלום. שורה שנייה, כן. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. אם אימא או אבא... מה, מה? מה אמרת? אין לי אימא ואבא? לא, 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 לא. מה אמרת? אם. אם ההורים כן. מתייסרים שהילד חזר בתשובה, האם אני צריכה להתנצל ולבקש סליחה ביום כיפור? מה פתאום? שממילא אני חוזרת מנסה בדרך הזאת, ממשיכה בדרך הזאת. מה פתאום? אבל יש להם צער ובקש כל פתאום? יום. את עושה כיבוד אב ואם הכי גדול, ומגיע לך אריכות ימים. וביום, תקשיבי, וביום שהם יבינו, הם יהיו המאושרים על האדמות. זה שכרגע נעלם מהם והם לא מבינים, זה בעיה שלהם. אבל אם לדוגמה, את מכניסה כסף לחשבון של ההורים שלך, מכניסה להם חשבון, כסף, כסף, מכניסה, מכניסה, והם כל הזמן טוענים, תגידי, איפה הכסף של המשכורת? את כל הזמן בזבזת את המשכורת, לא נשאר לך כלום, לא נשאר לך כלום, הם לא יודעים. שאת מכניסה להם את הכסף לחשבון שלהם. אז זה נקרא שאת מצערת אותם? הם לא יודעים כרגע שאת מכניסה להם זכויות. הרי בן מזכה אב, ובת מזכה גם. אז לכן לא צריך לפחד כלל וכלל, תמיד דברי איתם בסבר פנים יפות. אמא, אבא, אני אישה בוגרת, אני החלטתי לעשות ככה.
אם הייתי בוחרת לנסוע לאילת, לא הייתם מתנגדים. אם הייתי רוצה לעשות ככה, לא הייתם מתנגדים. אני החלטתי ככה, אני מבינה מה אני עושה, בדקתי את הדברים. דרך אגב, הסבא שלך היה דתי, סבתא? אז תגידי להם, נו, מה? אני הולכת להיות כמו סבא וסבתא. מה, הם לא טובים? הם לא טובים סבא וסבתא? ההורים שלכם לא טובים? כמו שאתה רואה, אני אתיופית, אז הם בדרך שלהם. אני כרגע בדרך שאני נמצאת. לא משנה, אבל הם היו דתיים במושגים שלהם. גמרנו. אתם פרשתם מההורים שלכם? אתם פרשתם מההורים שלכם. אני עושה מה שאבא שלך וסבא שלך, סבתא סבא שלי וסבתא שלי עשו. מה אני לא בסדר? מה אני יותר גרועה מההורים שלכם? ודור לפני עוד יותר היו דתיים. ככה זה. רק הם הגיעו לארץ, ופה האווירה משנה קצת את האנשים. וזה המצב. אבל אל תדאגי, בעזרת השם תמשיכי, תוכיחי שאת טובה ושלמה בדרך, יראו את הילדים, יהיו מאושרים לאט לאט. זה קורה לפני, לפעמים אחרי 10-20 שנה, אבל זה קורה. ועוד שאלה. אומרים הצדיקים לומדים תורה וכל יום וזה וזה, אבל מה איתנו אנשים? מה אנחנו לומדים, לומדות איתם תורה שם? מה איתנו? איפה אנחנו נמצאים שם? בעולם האמת? כן. יש שם שבעה היכלות של נשים. תיאור נפלא בזוהר הקדוש. יש היכלות של הנביאות, שאתם נכנסות שם ושומעות גם כן שם דברי תורה. ונכנס אהרון הכהן פעם בזמן, ומשה רבנו פעם בזמן, וכו' וכו'. ואתם זוכות גם כן לדברים נעלים רוחניים. בנפרד, כאילו לא... בנפרד, כן. אין כן. צורך את הגוף שם. פה אנחנו רגילים שצריכים אחת השני את הגוף. אם לא מחבקים ואם לא נשקים, לא מרגישים כלום. אבל הקשר הוא רוחני, והוא מספיק די ועותר. כן? עוד שאלה אחת, בבקשה. אם... הורים ויש להם כמה ילדים קטנים והאישה קצת מונעת מהבעל ללכת ללמוד תורה, לפעמים צריכה לצאת, לפעמים צריכה עזרה מהילדים, והבעל כבר אין לו כל כך התאים לתורה למרות שהיא רוצה שילמד. אם מה... זה מכוון זה לא טוב. זה הרבה פעמים קורה. אם זה מכוון זה לא טוב. אם זה לא מכוון וזה צודק, אז לפעמים נשארים בבית וילמד בתוך הבית. אבל אם זה מכוון, זה לא צודק, והוא צריך לקיים את החובות המוטלות עליו וללמוד. כמו שיש לו חובות לעבוד, לפי מה שהיא מבינה, יש לו גם חובות ללמוד. אפילו שלא כל כך עכשיו התאים לתורה ממש. לא יוצא לו, אין לו התאים לתורה כל כך כבר. זה לא טוב אם מונעים ממנו שלא, בצדק. זה לא טוב לשניהם. מבחינתה זה בצדק, כי היא צריכה עזרה. אישה צריכה להיות חכמה לשאת בעול כדי שבעלה ילמד תורה, כי מי שיזכה אותה לתחיית המתים זה הלימוד תורה שלו. מי שיזכה אותה לעולם הבא יותר גדול זה הלימוד תורה שלו. ממילא אם היא מאפשרת לו, הם שניהם מרוויחים, והיא מרוויחה יותר ממנו, כי לה אין ביטול תורה, לא יש. יש פה מי שכתבה שאלה, אפשר לקרוא? כן. במידה ואדם חושב לעשות עבירה וכובש את יצרו, האם הוא יקבל עונש על האירוע עבירה או שכר על כך שלא עשה את העבירה? אז אמרנו קודם שאם בן אדם עבר את אותה עבירה פעמיים ויותר, אז גם המחשבה תחשב לו לרעה. אבל אם הוא נמנע מלעשות עבירה, כתוב מפורש, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו. מי שלא עושה עבירה נחשב לו שקיים מצווה. תודה רבה כבוד הרב. תודה לכם. שאלה פה, כן, איפה? שלום כבוד הרב. וברכה. אני עוקב אחריך כבר איזה 50 שנה. בלש? מגיל 10. בלש, בלש. לא, לא, לטובה, רק לטובה. כן. החזרת אותי בתשובה לפני 10 שנים. ברוך השם. וקצת ירדתי. יש לי ספקות, אני רוצה לשאול, אבא שלי נפטר בגיל 30. כן. הייתי בן 10. כן. ואז חזרתי בתשובה אז בזמנו,
ועוד הפעם ירדתי. איזה פעמיים, שלוש פעמים קרה לי את זה. יש לי איזה ספקות. אני כל הזמן אוהב את התנ״ך, אוהב את כל התורה שלנו, וכל הבריאה הזאת היא נהדרת. 5,800 ומשהו שנה, אבותינו לא קיימים. הם קיימים רק בתורה. 4,000 שנה. איך אנחנו יכולים להיות מודעים לדבר הזה שהם קיימים וכל כך טוב להם למעלה שלא מצילים את העולם הזה? שהעולם הזה הולך ונכחד. הוא לא נכחד, הוא הולך לפי התוכנית בדיוק כמו שצריך. אבל תקשיב, כשיצאו אבותינו ממצרים, הם היו מיליונים, והמיליונים האלה ראו את מעמד הר סיני וכו'. היום וכולי. יש מיליארדים. כן, לא משנה. מספיק מיליונים קודם, לא? שני עדים זה מספיק, לא צריך מיליונים. אבל היו מיליונים שהיו עדים, שעברו את הכל, שהיו במצרים, שיצאו משם וכו' וכו'. קיבלו את התורה, אותה תורה שכולם קיבלו ביחד, והיה גילוי של הקדוש ברוך הוא שדיבר איתם, ואמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, והם ידעו שהוא הוציא, ועשה להם את 10 המכות וכו' וכו'. וככה הם נכנסו מהתורה לארץ ישראל, והתורה מלווה אותם, והמצוות מלווים אותם, ואפילו שהיה נתק של 2,000 שנה בגלות, כל מי שחוזר לארץ ישראל יש לו אותו תפילין, אותם זוזות, אותו דבר בדיוק. איפה יש לך שימור של ההיסטוריה יותר הדוק מן הדבר הזה? אבל אין שום היסטוריה בעולם שיש לדבר כזה. אבל העולם לא מתקיים לפי מה שהיה פעם. לא, ברור שלא, כתוב גם שלא יהיה ככה, ברור. הולך ונהרס. ברור, זה מה שצריך. צריך שהעולם יארס, שיראו את אפסיותו ואת הבלי העולם, ויכירו שהרוחניות זה העיקר. לקראת הכרת הרוחניות, צריך שהחומר יקבל את המכות, כמו עם ישראל. עם ישראל, בשביל לקבל את התורה, היו צריכים 210 שנה להיות במצרים עבדים לפרעה, 86 בעינוי גופני קשה, להטיש את הגוף, כדי שיבינו שרק הרוח זה העיקר, ולכן מיד אחרי זה קיבלו את התורה הרוחנית, כי בלי להוריד את הגוף ולהבין את אפסיותו, אי אפשר לקלוט תורה, כמו שלמדנו היום. כשאתה נמשך לתאווה, אתה לא נמשך לתורה. כשאתה רוצה ללכת למועדון, אתה לא תלך לבית כנסת. כשאתה רוצה לאכול ולשתות ולזלול ולסבור, אז אתה לא תתעסק בלימוד התורה הקדושה ומקיום מצוותיה. אז לכן צריך להטיש את העולם. לראות, תראה מה היום רואים, שכל המעצמות לא יכולים נגד כמה אנשים עם סכינים, מפחידים אנחנו אותם. אנחנו לא יכולים היום. נכון? כי ישראל אמרה, כוחי ועוצם ידי, לא צריך את הקדוש ברוך הוא. הרי לא מזכירים במלחמות את הקדוש ברוך הוא אף פעם. מסתדרים עם צהל. השם הראה ש1,000 חמאסניקים זה מספיק בשביל להטריד אותנו 50 יום, ועם כל הצבא הגדול לא הצלחנו להכריע אותם. לא רק זה, גם פחדנו. זה להראות, זה בדיוק לפי התוכנית. תודה רבה. תהיה בריא. עוד שאלה מאחורה. אני יכול לעשות הפסקה בת 3 דקות? 3 דקות, בבקשה, רק רגע. ישראל או בשוויץ?
הזה פה. מי שמתכוון באמת שהוא רוצה לעלות לארץ הקודש, מי שקם, כוונתו אמיתית. בבקשה. אלדין, אלדין. איפה אתה? שאלתי שאלה. עכשיו אני שואל שאלה ואתם תענו לי בעברית. מה אתם רוצים? גאולה או גלות? זה חלש מאוד בשביל 4,000 איש. גאולה או גלות? או, בלי עין הרע. ישראל או ארגנטינה? השתבח הבורא ותעלה שמו. תשים קצת. שלום, כבוד הרב. ברכה. אני רציתי לשאול שאלה קצת... קצת... אני הייתי מסתכל הרבה ביוטיוב, ראיתי את זה שלך, התחברתי מאוד שאתה רב, מאוד הסתכלתי גם עוד רבנים, אבל אליך ממש התחברתי. ואני בחיים שלי היה לי מאוד... לא הצלחתי בחיים שלי בכל הדברים, לא שלא הצלחתי, לא שייחס אלי, פשוט לא היה לי לא ביטחון, לא יודע, כאילו לא היה לי ביטחון, כמו שאמרת לפני כמה דקות הרב, כלים, לא יודע איך זה דווקא אצלי, פשוט זה ככה, או נולדתי כזה, או שפשוט ככה זה הזכות שלי בעולם הזה, זה מה שאני עושה פה. ופשוט רוצה לשאול אותך, איך אתה יכול לתת לי איזשהו עזרה או איזשהו, להגיד לי איזשהו משהו? שאני יכול פשוט להבין, אני פשוט לא מבין את הגורל שלו, את החיים שלי, כאילו אני לא מבין איך אני, אין לי כלים, כאילו אני לא מרגיש, אני לא מצליח לתפס על החיים, אני כל הזמן... שמעתי. אני נמצא כל הזמן, ומה הרב השאלה הכי חשובה? שאני כל הזמן דבק בתורה, אבל אני לא יכול להיות בתורה, ואני רוצה להיות בתורה, אז איך אתה יכול פשוט לתת לי איזשהו... שמעתי. אתה נשוי? נשוי? לא, רווק, ברוך השם. כמה זמן? לא, אני אגיד לך למה, כי אני גדלתי לבד כזה, אז אני, יש לי לפעמים יציאות, אז אני, טוב לי לבד, אני לא כל כך מתחבר לדברים האלו. בן כמה אתה? נשואים, וזה בשבילי מוזר. בן כמה אתה? היום אני בן 29 וחצי. 29 וחצי? כן. מחר יום הולדת, תגיד לי. כן, כן. אתה עובד? לא, עכשיו אני, גם זה אצלי בעיה הרב, אני כל החיים שלי הייתי בטלן, בוא נגיד. יפה, זה טוב מאוד, תגיד לי... כאילו הייתי חי מיום ליום ככה, מה שנותן אלוהים הייתי חי, משהו כזה. איפה אתה גר? איפה אתה גר? פה, לא רחוק. לא רחוק, זה בית שלך או שכירות? לא, של אמא. של אמא, זה הכי טוב. עכשיו תגיד לי, ואתה לא עושה שום דבר בעצם היום, במשך היום? לא, כלום. אז איך אתה רוצה שיהיה לך כלים? אבל הבעיה שלי, אבל המחשב, הבעיה שלי, למה דווקא אצלי, אני מרגיש שאצלי כל החיים שלי הם הפוכים ממה שבכלל נראים. אז בוא אני אתן לך מתכון שאתה תוכל ללכת בו אם תרצה. זה, אם תעזור לי... כן, אבל לפי מה שאני רואה, יש לך מידת העצלות גדולה מאוד, מאוד. אני לא עצלן במהותי. אתה עצלן, עצלן. אבל יש לי משהו שיותר חזק ממני. אתה עצלן, בדיוק, ההוא, החזק ההוא, לא נותן לך ואתה עצלן. אתה עצלן משהו. יכול להיות. עצלן. עכשיו תקשיב, אבל אם אתה רוצה לצאת מהברוך הזה, אז קודם כל ככה, תחפש עבודה לחצי יום. כן. ותלך ללמוד בכולל חצי יום. כן. ואחרי שתעשה זאת 3 חודשים, אתה תראה שהחיים שלך ישתפרו. ואתה תבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לך כלים יותר גדולים לעבודתו. נבנתי. והוא ייתן לך, כי הוא יראה שאתה מתקרב אליו, לא רק מבקש בלי לזוז.
זה כמו אחד אומר אני רעב אבל לא ניגש לצלחת, ואומרים לך צלחת מוכנה ואתה לא ניגש. אז לכן עבודה חייבים, כי הבטלה מביאה לידי שעמום ושעמום מביא לידי אסון. ודבר שני, אתה צריך למלא את עצמך בתורה שתתקרב לבורא יתברך. זה לא מספיק להיות עם כיפה על הראש, להיות דתי קצת ולהתפלל מדי פעם, צריך להיות לומד תורה, כי בלי לדעת התורה לא יודעים כלום. אז אתה תגיע לעולם האמת, השם מרחם, יפתחו לך את הספר, יגידו זה קיימת? לא, לא ידעתי. זה עשית? לא קראתי. זה לא אמרו לי. אני נולדתי לבד, גדלתי לבד, אצל אמא, אני לא היה לי זה, מאיפה אני יודע? אני לא קיבלתי כלים. יגידו לך, אבל היית בהרצאה של אמנון יצחק בחדרה? שאלת אותו? הוא נתן לך דרך? תעשה אותה ותראה שתקבל כלים. הבנתי רבנו, אבל אתה אומר, אתה אומר לי עכשיו, אתה צריך להתקרב לבורא עולם. הרי זה בן אדם שהוא נולד והוא יהודי, הוא יודע שהוא צריך להתקרב לבורא עולם. הרי לא כל תלוי בכל מה, כל מה שאתה אמרת זה נכון, אבל זה לא, זה, אני למשל, אני מאמין בבורא עולם, אני מאמין בדרך שהוא צבר לי, שהוא נתן לי. כי אני לא לבד בעולם, אני באתי כמו כולם. אבל מה, זה ידוע שצריך להאמין בבורא עולם, אבל איך אני יכול לדבר? בוא נגיד, אם אתה אומר להאמין, בסדר, אבל איך אני יכול ממש לקבל את מה שאני צריך? הרי אם אני אחשוב ככה, כל החיים שלי חשבתי ככה. כמו שאתה אומר למשל עכשיו, אתה אומר, תאמין בבורא עולם ובאלוהים כאילו. אז אני מאמין באלוהים, אבל אני רוצה להתקדם. אם לא, אני רואה את החיים שלי בזבל, לא עולים, יורדים. אז מה שאתה אמרת, אני הבנתי, אז זה מה שאתה אומר, כאילו, זה הדרך? כן, אתה לא הבנת כלום קודם, עכשיו אתה אולי תבין. אתה לא עשית כלום עם האמונה. כתוב צדיק באמונתו יחיה. צריך לחיות. איך אפשר לחיות שרבנת? אני מרגיש חצי, איך אפשר לחיות מה שאתה לא יכול לחיות? איך אני... אמרתי איך. המצב שלי? אין מצב, היה. יומיומי הוא קשה, כמו שאתה אומר. היה. לא הבנתי. היה מצב לא טוב עד עכשיו. כן, זה הבנתי. ממחר אתה הולך לחפש עבודה, והשם ימציא לך עבודה. ותיקח עבודה לחצי יום. מה, השם לא רואה אותי? השם רואה, מה? הוא ראה שאתה יושב בבית ורוצה להישאר בבית. אה? אז הוא השאיר אותך בבית. כמו שרצית, הוא השאיר אותך. שנים אני כבר בבית. ברור, 29 שנה וחצי. עכשיו, אם אתה רוצה לצאת מהמצב, כמו שאתה אומר, אז נתתי לך עצה. חייב לצאת, אל תהיה עצלן. אמן, אמן רבנו, בזכותך אני אצא, ובעזרת השם, השם יברך אותך. או, ותבוא להרצאה הבאה ותספר לי. תחזיר את כל עם ישראל בעזרת השם בתשובה. אמן. בעזרת השם אני גם אצא. תודה. שאלה נוספת אחרונה, הנה הגברת למעלה. את גם רוצה? תן לה גם כן שם בפינה. גם הוא רוצה. טוב, שלושה, יאללה, קדימה. שלום כבוד הרב. שלום. אני כבר 3 חודשים ככה התחלתי לשמור שבת ולהתחזק. יש לי 3 ילדים, יש לי בן זוג, אנחנו לא נשואים, והוא לא בקטע בכלל, והילדים כאילו, היינו חילונים גמורים, והילדים מן הסתם הולכים בעקבותיו, כמו סתם דוגמה אני שומרת שבת, אז הוא לוקח אותם לים. והוא טוען שאני יותר מדי ממהרת, שאני יותר מדי נכנס לזה, כאילו. ויש הרבה קשיים ומניעות. אז הייתי רוצה עצה ממך מה לעשות. למה הוא לא רוצה להתחתן? זה לא שהוא לא רוצה להתחתן, אנחנו בשנים שהיו לא הסתדרנו. ואני קצת מעצמי, הורדתי מעצמי, ועכשיו אנחנו בסדר. כאילו גם הרבה פעמים לא היינו ביחד, כן היינו ביחד. זה היה כזה לסירוגין, וכן, הוא רוצה להתחתן, גם אני רוצה, פשוט... אז קדימה, קודם כל להתחתן. אוקיי. קודם כל להתחתן. ילדים בלי הורים כאלה, עם סיפורים כאלה וכאלה, זה לא מתאים לילד, הם לא גודלים בריא. אוקיי. אחר כך יהיה להם ציור דומה בהמשך, כי הם יבינו, ככה גדל. לא, אבל הם לא יודעים. מה? הם לא יודעים. הם לא יודעים שאתם לא נשואים? לא. טוב, יפה מאוד. הם קטנים. טוב. בכל אופן, חשוב מאוד לגמור את הנושא הזה, נתחתן. ואת הבעל לקחת לסמינר.
אין עניין בכלל, הוא לא רוצה אפילו... כאילו מה אכפת לחבות, לו לבדוק אם זה אמת או לא? לחבות אל... סתם אני אומרת לו, לך מול, יש לנו בית כנסת, לך שם. לא, לא, זה לא. הוא צריך לברר אם זה אמת או לא. אבל מה אתה מפחד לברר? אם זה אמת, אז זה טוב לך. אם זה לא אמת, אז אתה הרווחת שום דבר, אתה לא עושה כלום. הוא קצת אנטי. לא הבנתי, אז למה להיות אנטי לדבר שיכול להיות אמיתי? הרי עם שלם לא מטומטם. אני אומרת לו את זה, ואני שומעת... עוד פעם, העם הזה שנבחר הוא לא מטומטם, העם הזה שקיבל תורה הוא לא טמבל. הבורש בחר בעם הזה לא סתם. תבדוק למה העם הזה הוא כזה, זה הכל. אתה יהודי, תבדוק מה זה יהודי. מה אתה יושב וחושב מה שאתה רוצה? יש היסטוריה לעם הזה. תבדוק! אחרי שבדקת, תגיד מה שאתה רוצה להגיד, אבל בלי לבדוק אתה שולל, אומר, כן, מה זה? לא, הוא לא שולל, פשוט אומר... הוא אנטי, עוד יותר גרוע. אני לא, אני טוב לי ככה, אני... מה אכפת לי מה טוב לך? גם לי טוב לי לקיים את החוקים. אז מה? אני אומרת לו את זה, וזה גם... אז זה עבריין, תגידי לו, אתה עבריין? אני אומר... יופי, אז עכשיו תגידי לו, תשימי לו את הקלטת שלי מבראשית. אני כל הזמן שומעת אותך ואומרת לו, בוא תשמע, בוא תשמע. אל תגידי לו, בוא תשמע. תשמיעי בלי שהוא ישמע. והוא ישמע. שימי ברקע, מה באוזן? שימי ברקע. שימי ברקע, שימי בדיחות. איפה שיש קטעים שאני מספר בדיחות, הוא ידלק ויכול להיות שהוא יתפס. אולי גם אם כבוד הרב ייתן לו ברכה. אולי גם באוטו, אתם נוסעים באוטו? כן. יש לכם דיסקים באוטו? לא. אז תקני. אוקיי, בסדר, זה גם התחלה. ותשימי דיסק בדיוק בקטע המצחיק, שאיך שתפעילי אותו, הוא יתעלף מצחוק. אוקיי. זהו, עם תרגילים. כבוד הרב, אבל אם אפשר שתברך אותו. נו, מה שמו? משה בן דפנה. משה בן דפנה, השם יהפוך לבבו לטובה לחזור בתשובה. אמן. יאללה, שיהיה לכם מזל טוב. אמן, תודה. הנה. הבחור והגברת, כן, גברת, כן. כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. לפני כשנה וחצי באחד ההרצאות שלך ביקשת ממני לחזור בתשובה שלמה. כן. ברוך השם, חזרתי בתשובה, ומיד לאחר סיום ההרצאה גם הכרתי את בעלי, וכיום אנחנו נשואים עם ילד. יפה מאוד, זריז. ברוך השם. אני רוצה בבקשה לבקש ממך שקודם כל תברך את הילד שלי. מה שמו? אור נחמן. אור נחמן בן אסתר. אסתר, יזכה לגדול צדיק, תלמיד חכם וירא שמיים. אמן. ושתברך את בעלי שיחזור בתשובה שלמה. שמו? טל בן חנה. טל בן חנה, שמחזירהו בתשובה שלמה מהרה. אמן. זה אתה פה עם השחור? ראיתי עליך שאתה... טוב. ואם אפשר לברך גם את אבא שלו לזיווג. קדימה, מה השם? אבי בן חנה. אבי בן חנה יזכה לזיווג הגון מהרה. אמן. תנו ליהודי הזה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. לפני 4 חודשים נפלתי מסולם של 3 מטר. כן. עכשיו יש לי פה איזה קביים שאני הולך עדיין עד עכשיו, ואני מנסה להתפטר מהם. אני אומר תביא לכפרת עוונות, מה שאני חושב ככה. מה שאני מבקש מכבוד הרב שיברך אותי רפואה שלמה בעקבות ההרצאה הזאת. אני אברך אותך, אבל אתה תקבל על עצמך ללמוד שעתיים כל יום תורה. אני אומר שהתחזקתי כבר מעל 30 שנה, מתפלל מיחד תפילין כל בוקר. ברוך השם. מלכה שחרית ערבית ושיעורי תורה מתמיד מכל יום וכל יום, מדי יום ומום. ברוך השם. רק אני מבקש רפואה שלמה. שמעתי, שמעתי. מהקביים האלה. שמעתי, שמעתי. אל תשכח שאחרי 30 שנה שאתה מתחזק, נפלת מהסולם. סימן שחסר עוד משהו. תלמד שעתיים תורה. כל יום, כל יום, רצופות, בתענית דיבור, באותה שעתיים אתה לא מדבר עם אף אחד, רק תורה. 3 חודשים רצוף, כולל שבת וחגים, ובעזרת השם, צ'יק צ'ק, תתפטר מהקביים. בהצלחה. טוב, אני מודה לכם, כתיבה וחתימה טובה, ושתזכו לעשות תשובה כמו רבנו יונה, בעזרת השם. מה השם? מור? לא שם. מוריס פטר? מוריס בן תרז. רפואה שלמה מהרה. קדיש, קדיש רבותיי. רבי חנניה מרגשיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות...